אז אומר לו הרב, אומר לו הבחור, אומר לו, אני רואה שאין לך בלת הגז, אתה אמרת שיש בלת הגז, שמעתי שמקללים אותך, ומבזים אותך, ואפילו אחד צבט אותך, ואני רואה שאתה בישוב הדעת וכו', מה אמרת בלת הגז, בלת הגז? אמר לו, כבוד הרב, אני שמעתי אותך, שמעתי אותך, ידעתי שאני בניסיון, אני שמעתי, אמר לו, זה מה שרציתי שתדע, אדם בניסיון, אם תשמע את השם יתברך, שכל ניסיון שמגיע לאדם, צריך לשמוע, זה לא בן אדם, זה השם מנסה אותי, אם תדע שיש פה ניסיון מהשם, כל יום בסדר, זאת אומרת להבין מצב, לקרוא מצב, אם אדם יש לו כל מיני משברים בחיים, בניינים בחיים, וכל מיני מהלכים בחיים, בפרט עכשיו שמגיעים, אנחנו בסרט ימי תשובה, בימים הכי גבוהים של השנה, שהגמרא אומרת, אלול, זה יפה, ודיברנו עד עכשיו על אלול, היה מקור בזוהר, ועוד, הוא בכתה את אביה ואימה הרחמים, זה אלול, אם אביה זה השם יתברך, ואימה זה השכינה הקדושה, ועל פי הקבלה יש הרבה כוונות באלול וכולי, אבל עדיין זה לא מוזכר בגמרא, אלול, אין לא מוזכר בגמרא שיש באלול ימים וכולי, אבל כאן בסרט ימי תשובה זה מוזכר בגמרא, דרשו את השם במצור, קריאו ביתו קרוב, כאן השם קרוב זה מוזכר בגמרא, דילי דגמרא, פה לכן צריכים לדעת, לבקש את השם, הגמרא אומרת ראש השנה י"ח עמוד א', שהכוח בראש, בהם לא באים אלה, סרט עם התשובה, כל יחיד יש לו כוח של ציבור, זה עולם אחר לגמרי, ולכן יש לנו עכשיו השפעה גדולה לדעת לקרוא מצב, לקרוא את המצב, להבין מה רוצים איתנו, מה רוצים איתנו, אז עוד נקודה אחת, עוד נקודה אחת, עוד סיפור אחד דומה לזה, היה איזה אחד שהגיע לרב שלו, אמר לו, כבוד הרב, יש לי גאווה, אני גאוותן וכולי, אמר לו, יש לך גאווה, תשאר איתי כאן, תשאר איתי, טוב, אז הגיע איזה אחד להתייעץ, אמר לו, כבוד הרב, יש לי בלגן בעסקים, מה רב מציע לעשות, אומר שיש פה איזה בן אדם שמבין בעסקים, אז הוא אומר לו, תגיד לי, יש לך מה לעזור לו? אמר לו, הרב, אני לא מבין בעסקים, הוא קראתי את האמת, אמר לו, טוב, אז אני אענה לו, ענה לו, שלח אותו, בא אחד, אמר לו, כבוד הרב, יש לי בעיה בשלום בית, אמר שנייה, יש לי פה איזה אחד שמבין בהרבה דברים, יכול לעזור לו בשלום בית? אמר לו, אני לא מבין בשלום בית, אני עצמי אין לי שלום בית, טוב, שלח, הגיע אחד, שאל שאלה בתוספות, יש איזו קושיה בתוספות רצינית, אמר לו הרב, אתה יש לו מה להגיד אולי בתוספות? אמר לו, כבוד הרב, לא, אולי בתוספות של התחינה והחומוס אני יכול לעזור לו, כן? תוספות סלטים, צ'יפס, אני חזק בזה, כן? אבל בתוספות עצמו לא חזק, שלח גם אותו. טוב, הגיע אחד אחר, יש לו בעיה בענייני רפואה, אומר, אולי אתה? קיצור בכלל זו הדרך, איזה חמישה אנשים אמרו, ואז אמר לו, אחי, רפואה לא, תורה לא, כן, העניינים לא, על מה אתה מתגאה לשם, מה צריך להתגאות, מה הגאווה כאן, מה אתה מתגאה? זאת אומרת, בן אדם נכנס עכשיו, שמע, כבוד הרב יש לי גאווה, הרי בפרמשלן, מורי ורבי, אמר פעם, פעם מישהו שאל אותו איך עובדים על הענווה, אז הוא אמר לו, רק מי שיודע את כל הש"ס והשכונות בעל פה, אז יש לו מה להתחיל לעבוד על הענווה. אם לא, כאילו זה לא מתחיל בכלל לענווה, כאילו זה בסדר גמור, אין בעיה, אתה לא צריך לחשוש בך, זה סיפור ידוע עם הרב שטיימן, שפעם הגיע איזה יהודי אחד לרב שטיימן, ואמר לו שהוא רוצה לקנות רכב חדש. אז הרב שטיימן שאל אותו מה השאלה, אמר כבוד הרב, אשתי פוחדת מעין הרע. אמר לו, עין הרע, טוב, אז תגידו את זה, איזה מסכת אתה יודע בש"ס? אמר לו, אני לא יודע מה מסכת בש"ס, לא יודע, אתה לא יודע שום דבר בעל פה, אמר לו, אמר אולי במשניות? אמר לו, אולי אני יודע את הפרק הראשון באבות, את המשנה הראשונה, משה קיבל תורה מסיני, אני זוכר את זה מהגנן את שושי, אלא שלום, זה אני זוכר את זה. אמר לו, זה מה שאתה יודע, טוב תקנה, תקנה את הרכב. אמר לו, מה קשור רכב למשניות? אמר לו, ש"ס אתה לא יודע, גמרא אחת אתה לא יודע, משנה אחת אתה לא יודע, איזה עין הרע, תקנה, מי עשה לך עין הרע, תגיד לי, מי עשה לך עין הרע, על מה עין הרע? ככה אמר לרב שטיימן, בקיצור רבו ישראל, מה שאני רוצה לומר כאן, שבן אדם מגיע צריך לדעת לקלוט שיש פה איזה עניין מיוחד, אז פעם הגיע ידי אחד, לפני רבו חומשבוש, הוא היה אחד מהאנשים העצומים ביותר, והוא ראה את ההנהגה של רבו חומשבוש, הוא היה תקיף, הוא היה תקיף, רבו ברוך היה אש, פעם זה תקיפות חבל הזמן, ואז יצא להיכנס לבעל שם טוב. והוא ישב שם אצל הבעל שם טוב, הוא ראה שהבעל שם טוב מקרב את כל הנבך, כל האנשים הנבך, אתה יודע, האנשים האלה קשי יום וכולי, מקרב אותם. ואז אמר לבעל שם טוב, כבוד הרב, מה לך אבל האנשים האלה? מה אתה מקרב את האנשים האלה? הם מסובכים בראש? מה לך מקרב אותם? אמר לבעל שם טוב, תגיד לי רגע, יש פה איזה צרף לך שמבקש ממני עזרה, אתה יכול לעזור לי בקטע של היהלומים? אמר לכבוד הרב, אני לא מבין ביהלומים. אמר לו, אתה לא מבין ביהלומים, כן? אני, אבל כמו שאתה לא מבין ביהלומים, אתה לא מבין גם בנשמות. אמר לו, בהשם טוב, אני מבין בנשמות, יש נשמות שנראות פשוטות, אבל למה יש להן גדולות, עצומות? הנשמה היא נשמה גבוהה ויקרה, לכן אדם צריך לדעת מה הכוח של הנשמה. למה עשיתי את כל ההקדמה הזאת, רבי ישראל? כל הבעיה בימי התשובה, שאדם לא יודע מה זה תשובה. אדם לא יודע מה זה תשובה. מה הכוח של התשובה, מה העוצמה של התשובה. ברגע שאדם ידע מה הכוח של התשובה, איך האדם הופך את משהו אחר לגמרי, עד שאדם לא יקלוט את זה טוב טוב ויחדיר לראש, המסר לא ייכנס, זה בעיה גדולה. המסר חייב לעבור, המסר חייב לעבור. כשהמסר עובר, אז הבן אדם מצליח לעבור. כשבן אדם שומע מלמעלה, כן, מלמעלה, יש תשובה. אימה ויראה ופחד, זוכלים מיום באחר ונגמר הסיפור וכולי, אבל כשאדם נכנס לנבחים של התשובה, חז בפנים האדם קולט שיש פה אורות עילאים, אדם יכול להשתנות לגמרי מקצה לקצה, ואני מבאר את דבריי, יש רימו ידוע בספינת העומר, הרמ"א המפורסם, הרמ"א כותב, שלמה תצ"ג שם, תצ"ג, תצ"ג באזור הזה, אומר הרמ"א, שלמה בל"ג בעומר מפסיקים להתגלות, לפי הספרדים בל"ד מפסיקים, אפשר להסתפר ולהתגלח ולהתחתן בל"ד בעומר, לפי אשכנזים רק כבר בל"ג, כן, ואז הם ממשיכים להתענות עד כמה ימים לפני שבועס, יש את הביאור הלכה המפורסם שם, מה שלא יהיה, אנחנו בל"ג בעומר
עדיין אסור להסתפר, גמור שומעים שירים בגלל רב שמעון ברוךי, שערי תשובה מביא שזה היום של הילולה של רב שמעון ועוד, אבל הטעם העיקרי, מה הטעם העיקרי? שפסקו למות. למה אנחנו מפסיקים את ימי האבלות בל"ג בעומר? למה? אומר רמו, על פי הראשונים, שפסקו למות ביום הזה. היה 24,000 תלמידי רבי עקיבא, שמתו בפרוס העצרת, וביום הזה פסקו למות. ובגלל שביום הזה פסקו למות, אכן, אנחנו ביום הזה גם עושים שמחה של הפרי חדש, במובן מה הולך כאן. פסקו למות, לא נשאר אף אחד. מה זה פסקו למות? הם 24, אם היו מתוך 24,000 ושירים אלף, יאללה, בואו נעשה סודנט הודעה על אותם אלה שנשארו, אם היה נשאר 100, יאללה, אותם 100, 50, 50. לא נשאר, אומרת הגימורי, והיה עולם שמם, אומרת הגמרא ש24,000 תלמידי רבי עקיבא מתו, ולא נשאר בבת אחד, והיה עולם שמם. רבי עקיבא הולך ומחפש תלמידים, היה עולם שמם, זה פילי פלאים, אז מה עושים שמחה גדולה? ככה שואל הפרי חדש. אז הפרי חדש, הוא מתרץ תירוץ לעצמו, אני אגיד את התירוץ שלו, ואז אני אגיד את התירוץ שאני רוצה להגיד, ואז אני רוצה בסייעתא דשמיא לבנות השיחה. אבל קודם כל הפרי חדש, כדאי לראות את זה בפנים. מי שלא, מי שחושב, מי שקורא את זה, חושב זה רבי נחמן ברסלב. אומר הפרי חדש, על מה השמחה? אומר הפרי חדש, תעשה חשבון. כמה הלוויות רבי עקיבא כל יום הספיד את התלמידים שלו. עכשיו אתם יודעים, פעם בגמרא, כל מי שמוזכר בגמרא מחיים מתים. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כל מי שמוזכר בגמרא מחיים מתים. כל מי שמוזכר בגמרא, מרן החידה כותב בספר בשם הגדולים, כל מי שמוזכר בגמרא מחיים מתים. זאת אומרת, רבותיי, זה היה בסביבות 760 הלוויות כל יום. תראו את ההלוויה של מרן הרב עובדיה מריה, הרב אליושי, איזה הלוויה. צפיפות, בלאגן, בהלוויה של הרב אליושי, אני זוכר, היה איזה חוסי דרך, למד לידי במאה שערים. והצפיפות, חבל על הזמן. עכשיו, הילד שלו קטן, כזה קטנצ'יק, וכולם על הילד. אני אומר לו, תבדוק שהילד בסדר. הוא אומר לי, זה בסדר, ראיתי שהוא נושם. כאילו, עדיין נושם, זה בסדר, אין בעיה. כאילו, עדיין הסיטואציה עובדת, הוא עדיין לא נפטר, זה בסדר. מדי פעם מרים אותו למעלה, קח אוויר, עכשיו תחנק. ככה, מרים אותו, מרים, מוריד, ככה מסדר את העניינים. איזה לחץ, איזה בלאגן. על מה שעובדתי כבר סיפרתי, שראיתי שם סודני בוכה. אמרתי, מה אתה בוכה? הוא אומר, כולם בוכים, אני גם בוכה. ככה אמר לי, כן, כולם בוכים, אז גם אני בוכה. בקיצור, ים אנשים, רבותיי, פה זה 760 הלוויות של גדולי עולם מחיים מתים, תלמידי רבי עקיבא. אולי רבי עקיבא היה צריך להישבר. ביום אבל שהרב אליושיב נפטר, אתם יודעים, היה זה אחד, אני לא יודע מהשם שלו, גם אין לי מה להזכיר את השם שלו, שאתם יודעים, הרב אליושיב היה ממש על ערש דווי, בימים האחרונים שלו, והעם ישראל התפלל, והתפלל, והיה פעם אחת שהיו בטוחים שהלך, והתפילות, והיה זה אחד שעלה על הרדיו ואמר, מה, תפסיקו להתפלל, תנו לו כבר למות, מה, מסכן הבן אדם, הוא לא מתפקד, הוא לא שום דבר, צער וזה, ואז עלו מהבית של הרב אליושיב, התחילו להתקיף, חביבי, אתה בכלל יודע מה זה צדיק שנמצא בדור הזה, שהוא נמצא ולוקח את הכל, בקיצור, צדיקים שהולכים עם השם ישועים ויציל. בא השמש בצהריים, רבותיי, פה זה 760 הלוויות כל יום, של מחיים מתים, אנשים גדולי עולם, אנשים ענקי הרוח, 760 הלוויות כל יום. אז אומר הפרי חדש, הייתה, מה זה, הדבר הפשוט שהיה צריך להיות, שרבי עקיבא התייאש. רבי עקיבא התייאש, ריבונו של עולם, אני רציתי להיות ראש ישיבה, ובדקתי ישיבה, וזה עבד יפה, היה רישום חבל על הזמן, אחלה רישום, השתבח שמולד, רק אם היה מקבל דתות, רבי עקיבא, לא צריך לא מייצ'ינג ולא 24,000 בדתות, אתה צריך לשמור כמה זה יוצא, השתבח שמולד, כמה בניינים היה יכול להרביץ רבי עקיבא. רבותיי, ו24,000, כל התלמידים שלו, כל מה שהוא בנה נעלם ביום אחד, מה זה ביום אחד? בכמה ימים, פרוס העצרת, אחד אחרי השני, 760 בערך כל יום, רחבו אליסלד, אבל אדם היה מתייאש, אומר הפרי חדש, ורבי עקיבא לא מתייאש, וזה היסוד שאנחנו עושים שמחה, שרבי עקיבא לא מתייאש, רבי עקיבא מחפש תלמידים, הוא הולך, הוא שם פתק על הפרק, כמו שישים להשכרה, מחפש תלמידים, והוא רץ, מחפש תלמידים, מישהו רוצה להיות תלמיד שלי וכולי, ואז הוא מוצא חמישה תלמידים, אחד מהם זה רבי שמעון בר יוחאי, ורבי בעל הנס, ויאללה מרביץ, שתבח שמו לעד, הגמרא שם מפורסמת מסכת שבת קל"ח, רבי שמעון בר יוחאי עשה שלא תשתכח תורה מישראל, כי לא תשגל על פי זרע, ולמה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה עצום רב שלא התייאש, אמר הפרי חדש, אז זה עושים שמחה, שרבי עקיבא לא התייאש. עד כאן זה דברי הפרי חדש. אבל יש רבותיי, יש תירוץ יפהפה ותירוץ נפלא, שצריכים להסביר אותו טוב טוב, ככה שייכנס לנשמות, מה שנקרא, וזה, אני רוצה לבנות עשיית הנשמה, את עשרת ימי תשובה. מה העבודה שלנו עכשיו בעשרת ימי תשובה? אתם יודעים, היה דבר קשה. מה זה הדבר הקשה? היה דבר קשה לפני שבועיים, לפני ראש שנה, שבועיים לפני ראש שנה בערך, אז יהודי אחד התקשר אליי ואמר לי שהוא התגרש. אז אמרתי לו שאני משתתף בצערו, באמת אני מכיר את המשפחה, מאוד מאוד קרוב, קרובה, למשפחה של ההורים שלי, בחולון, והיהודי הזה עשה דרך יפהפייה וכולי, והמשפחה של אשתו אני גם מכיר בדרך לא דרך של בחולון. בקיצור, משפחה לתפארת, יש לו 7 ילדים, ואשתו הייתה כל עולמו, זאת אומרת הוא בן אדם מאוד בעייתי וכולי. ואני מדבר איתו, אבל אני שומע שהוא לא כזה בצער, הוא לא כזה מצטער. אמרתי לו, אני צודק שאתה,
שאתה מצליח להתמודד עם זה, אני יודע שכבר לפני שנתיים שנסה לזרוק אותו בזמן, אמרתי לו, אני צודק שאני שומע כאן שאתה מתעודד, ואתה אומר לי, כבוד הרב, אני אגיד לך משפט, אומר, אני חושב שזה הדבר היחיד שאולי יעשה אותי בן אדם. אומר, כל מה שהייתה, החלטתי להישאר בהמה, וכל הזמן לחפות ולחפות ולחפות, שקיבלתי עכשיו את הבומבה, קיבלתי את המסר, אומר, אני עכשיו מסכן ולבד, אבל עכשיו אני אלמד להיות בן אדם, כך אומר. אומר, עכשיו שאיבדתי הכל, אולי עכשיו אני אבין מה זה להיות בן אדם. זאת אומרת, הבנתי את המסר, קיבלתי את הנקודה. רבו ישראל, יכול להיות שזה מה שאנחנו עושים יום טוב בל"ג בעומר ובל"ד, למה? 24,000 תלמידי רבי עקיבא מתו. רבותיי, ככה הם גודלים, וככה גם יגדלו את הבנים שלהם. עכשיו אתה יודע מה, בדרך כלל פעם החזוני שאמר לזה יהודי אחד, שאחד בא לדבר איתו על השקופה וכל זה, אתם יודעים, עם כל העניינים. אז אמר לו החזוני, שתדע לך, אם הבן שלך חס וחלילה ירצה להידרדר, יהיה לו קל להידרדר, כי יש לו רק רב אחד. כל הרבנים קליפות, כולם אפס אפסים, כולם זבל, יש לו רק רב אחד, כולם קליפות, הרי זה לא מבין וזה לא יודע וזה. אם הוא עושה להידרדר, יש לו רק רב אחד. אם רק רב אחד יתנו לו, אמר, אבל אם אתה תלמד, תלמד את הבן שלך ללכת את כל הרבנים, כל רב שיודע תורה, הוא סבר אחרת, יש לו הנהגה אחרת, בהשקפה אחרת, יכול להיות שהוא טועה בהשקפה, אבל תכבד אותו, בן אדם הוא בעל תורה, בן אדם בעל תורה. יש מכתב של הרב רבורי, נוסבוים, הוא כתב אז מאמר שמרן הרב עובדיה נפטר, הוא אמר שכל המחלוקת יש בציבור הליטאי, שהגיע עד כדי כך למחלוקת והבלגן שיש סתם בלגן עם חתונות ועניינים, וזה קורה לזה ככה, וזה קורה לזה ככה, ורק את השמות שכן, הוא אמר כל זה בגלל שלא ידענו לכבד את הרב עובדיה, הוא אומר כל זה בעוכרינו, הוא אומר כל המחלוקת שיש בתוך תוכנו שביזינו וקלקלנו וכולי, ככה הוא אומר, לכן הוא אומר אתה צריך לדעת, כבוד תלמידי חכמים זה היום ונורא, ואם זה לשם שמיים זה יותר מסוכן, הרב יוספי אומר, ממחלוקת צריכים לברוח, מחלוקת לשם שמיים פי שמונה, למה? כל מחלוקת של לשם שמיים, סופה להתקיים, מה הפשט? היא לא תיגמר לעולם. כי אם זה לא לשם שמיים, אז בן אדם עושה ערב ראש שונה. אומר ריבונו של עולם, היה פעם ברסלב, שני תלמידי חכמים בברסלב גדולים, שתי זקני ברסלב, רציניים ביותר. דבר איתכם על שנים לפני 100 שנה בערך, כן? כאילו דברים, זמנים מתלמידי רבי נתן, החבר'ה עדיין ש... ושניהם היו ראשים בברסלב. ונהייתה ביניהם מחלוקת גדולה, מחלוקת רצינית ביותר וגדולה. אז אחד, שאלו את אחד הרב ליצחק בנדר, שהוא היה אחד מהזקני חסידי ברסלב, רב ליצחק בנדר, הוא נקרא אחרון מעתיקי השבועה, כל מה שיש בברסלב, היום ההנהגות של ברסלב, עניינים שרוצים לשאול, זה מה שנשאר לנו מרב לוי יצחק בנדר. והוא אמר, שאלו אותו כבוד הרב, איך זה יכול להיות שזה תלמיד חכם כזה גדול וצדיק, וזה ככה, והם גם מתמודדים בפרדס, הוא גם הולך לפרדס, זה ברסלב, הולכים לפרדס, כאילו הבן אדם עומד מול השם, לפעמים בן אדם בשיא האש, בשטייגל, הוא לא שם לב למחלוקות, אבל הם יוצאים לשדה, מתמודדים וכולי, איך הם עדיין במחלוקות? אז הוא אמר להם, זו הבעיה, אומר, בגלל שזה לשם שמיים. הוא אומר, כשזה הולך לפרדס, הוא אומר, אלוקים, תעזור לי לקעקע את ההשקפות העקומות שלו. תעזור לי. ככה מתחיל להתבודד עם השם. תעזור לי לקעקע את ההשקפה העקומה שלו. והשני אומר, אלוקים, תעזור לי לקעקע את ההשקפה העקומה שלו. אתה מבין, אז הכל נהיה עקום, וזה לא נגמר, למה? כי זה לשם שמיים. כל מחלוקת של לשם שמיים, סופה להתקיים, זה לא אפשר, כן, זה רמז בדברי. סופה להתקיים, רבותיי, ולכן, רב יוסף, לברוח, לברוח בלשם שמיים, לברוח, אתה יכול את ההשקפה שלך להגיד, אל תזלזל באף אחד בחיים, אל תזלזל. רבותיי, 760 הלוויות ביום, מתו גדולי ישראל, כל גדולי ישראל מתים, 760, העולם נשאר שומם, לא נשאר בעולם אפילו אחד, אפילו אחד מתלמידי רבי עקיבא לא נשאר. רבותיי, ועושים יום טוב, למה? הבנתם את המסר? קלטתם איזה אסון יש במחלוקת?
קלטתם את זה, אסור לשמל אדם לחברו, אם קלטת את זה ובאת את המסר, זה מצוין. ככה מוריי ורבותיי, זה היסוד. זאת אומרת, שאדם קולט את המסר, שאדם מבין את המסר, אם קלטת, נכון שהבעיה היא בעיה, נכון שכביכול על פני השטח, נראה שיש גם בעיה גדולה, אבל אם המסר נקלט, אתה במצב טוב, אתה בסדר גמור, שיח הלאה. רבותיי, גם כאן אנחנו צריכים לקרוא את המסר. יש פה מסר שהקדוש ברוך הוא מרמז לנו כאן במאה התשובה האלה, יש פה מסר. ואם נקלוט המסר, כן, בן אדם לחברו, זה לא הנושא שלי עכשיו, כן, רק הבאתי את הנקודה הזאת, להביא, הכוונה, קליטת מסר. תראה את הקליטת מסר, העולם היה צריך לעבור, להבין מה זה מחלוקת, כי יכול לשם שמיים, תראה מה קרה. כי בדיוק שתלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה בזה, כן, מה היה ביניהם? אז ידוע בספרים, הרמב"ן, מה שהיה מחלוקת כביכול, זה לא סבג כמו זה בשיטה בעבודת השם, הרבי מחב"ד כותב באיגרת שלו, שכל אחד מהם היה בטוח שאף אחד לא מבין את רבי עקיבא כמו שהוא מבין. היה להם מחלוקת איך להבין את רבי עקיבא. זה היה, והיה להם כזאת קנאות לרבי עקיבא, ככה אתה מסביר את רבי עקיבא? מה פתאום, זה לא פשוט רבי עקיבא. ככה אתה מסביר את רבי עקיבא, וזו הייתה מחלוקת בין 24 תלמידים, ואחרי זה מה שקרה להם, השם ישמור ויציל. זאת אומרת, וברגע שרואים שהעולם שמם, אז מבינים מסרים, תראה מה קרה, תראה מה קרה, השתבח שמולד, תראה מה קרה, חמנה ליצטן, תראה מה קרה, תראה מה קרה, בואי סי, אותו עיקרון, ימי התשובה. מה המסר, מה המסר? מה המסר, עם מה לבוא, נכון עכשיו אנחנו פוחדים וזוחלים ורועדים, ומה שלימדו אותנו כל הזמן, זה ככה צריך להיות, יש פה יום המשפט, זה מדהים. אבל אם אדם יקלוט את המסרים שנמצאים בתוך הימים הללו, תאי, זה עולם אחר לגמרי. האדם יראה שבכלל נמצא באטמוספירה אחרת לגמרי. יש את המכתב הידוע שאני מזכיר תמיד מהרב וולבה, שהוא היה בחור בישיבה. הרב וולבה היה בחור בישיבה, והוא כתב מכתב, מי שמכיר את הרב וולבה, את הספרים של הרב וולבה, זה בעל מחשבה אדיר. הוא כותב לרב שלו, לראשי ושלו, הוא היה בחור בישיבה, והוא טס במטוס, נסע לחו"ל לאיזה מקום. ואז הוא רושם לרב שלו, הוא אומר, אני כעת עכשיו במטוס. וחשבתי לעצמי, זה המכתב, צריכים ללמוד אותו בפנים. הוא עשה את כל המכתב בתור שאלה ותשובה. וחשבתי לעצמי, מה אני עושה במטוס? למה אני עושה במטוס? למה אני לא ברכבת? ותיארתי לעצמי שכנראה שאני ממהר יותר. ובגלל שאני ממהר יותר, אני צריך להגיע במטוס ולא ברכבת. והקשיתי, הרי מי אמר שהמטוס יותר מהרכבת? הרי הרכבת נראית יותר מהירה מהמטוס. כשאדם עולה רכבת, זה נראה יותר מהיר מהמטוס. ותירצתי שאף על פי שהרכבת נראית יותר מהירה, כנראה שמה שנראה זה לא נראה. והמטוס באמת יותר מהיר מאשר הרכבת. וכשאתי, הרי תכל'ס זה לא נראה ככה, נו אז למה זה ככה? ותירצתי שהרכבת היא על הקרקע. בחור, הרכבת היא על הקרקע. שזה על הקרקע, כמה שזה מהר, זה עדיין על הקרקע. אבל המטוס הוא מעל הקרקע. ברגע שהמטוס הוא מעל הקרקע, זה אטמוספירה אחרת. בגלל זה אתה כבר התנתקת מהקרקע. ברגע שאדם מנותק מהקרקע, אמנם הוא נראה יותר לאט, אבל הוא גם מנותק. מחמת שמנותק זה אטמוספירה אחרת לגמרי. לכן זה כביכול יותר מהר. ואז הוא כותב לרב וולבה, הוא כותב לרבי שלו. לא, לא, כבוד הרב, סליחה שאני אומר לך בתור תלמיד, קח את היסוד הזה לעבודת השם. כל זמן שאדם למטה בקרקע, נלחם בקרקע, זה יפה, הרבה מלחמות. אבל כשאדם עולה למעלה, הכל נהיה קל. מסבירים את זה בדרך כלל, לפעמים בא איזה יהודי אומר, כבוד הרב, הבן שלי נפל, השם ישמור, מה אני אעשה, הביא אייפון, אל תשאל, בא לי מכנסיים צמודות, הוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ, איזה בלגן, אל תשאל מה אני עושה איתו, כבוד הרב. נעלה נמרוד על השעה, נעלה פיתה, בלי גרביים, תראה, הוא נראה, השם ישמור ויציל, צריכים מגבית לגרביים. לא יודע, אז מה צריכים להגיד לו? אז יש שצות, בקרקע, תחבק אותו, תאהב אותו, תן לו כסף. יש פה איזה אברך יקר פה בקריית הרצוג, יקר, אני אומר לכם, יקר, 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 יקר מאוד, צדיק, תלמיד חכם גדול. הוא היה לו תקופה שהוא נגרד לגמרי מהדרך. ואבא שלו היה מעיר אותו כל בוקר, ואמר לו, צדיק, קום, נשמע, קח 20 שקל, קח 30, קח 50, מתנה מאבא, סתם באהבה, תעשה מה שאתה רוצה, רק אל תשים זה עבירות. רק אל תעשה עבירות. כל היום 20, 30, לבני ברק עם 20 שקל זה הרבה, כן? אתה יודע, זה שעתיים לימוד ותני דיבור, בלי נעליים, עם גרביים על אף. כן, זה רק לזכות ל-20 שקל זה הרבה, לוקח הרבה. והיה לוקח כל היום 20 שקל, 30 שקל, רק אל תשים זה עבירות. זה עצות שנקראים עצות בקרקע. אני אסגור אותו שלא בלגן משכנים 11, הבטחתי. זה עצות שהן בקרקע, אבל יש עצה שהיא מעל הקרקע. מה העצה מעל הקרקע? אתם יודעים שהרכב נוסע במדרכה, יש את אלה. אז אלה, הרכב מרגיש אותו. בקטנה, אתה יודע, איך זה נקרא? של בין הבלדות. הוא מרגיש. שנוסע ג'יפ, מרגיש פחות, אבל מרגיש. טרקטור, גם מרגיש. משאית, גם שיש רמפה, היא מרגישה. אבל יש דבר אחד, קצת. אבל מרגישה, יש דבר אחד שלא מרגיש, מטוס.
שהמטוס טס למעלה חביבי, הוא לא מרגיש מה שיש ברצפה. זה למעלה, מי שלמעלה, הוא לא מרגיש מה שיש למטה. מי שיצא למעלה, הוא לא שם לב בכלל מה הולך למטה. רבו ישראל, זה היסוד עכשיו בעבודת השם. אנחנו נסיים עכשיו למעלה, סרט ימי תשובה, זה לא ימים של הקרקע, זה ימים למעלה. פה, מי שימצא למעלה בהם הללו, בכלל, איך כותב הבלרץ, אומר, הסרט ימי תשובה, החומר של הסרט ימי תשובה, והיחס של הסרט ימי תשובה, אם ניקח את הסרט ימי תשובה, לעומת שאר הימים של השנה, כיתרון החושך מהאור. זאת אומרת, ימי השנה חושך, מאה שנה זה לא סתם, כן, כל האריזל אומר שבכל יום יש שפע שיורד מהשמיים, כל יום יש שפע שיורד מהשמיים, כל יום זה ספירה, כל יום זה ספירה, כל יום לפי מצבים, בעניינים, ספירה, כמו שיש בספירת העומר, נצח שבנצח, עוד שבנצח, עוד שביסוד, יסוד שביסוד, ככה זה במשך הרבה בימים, כל יום יש לו 10 ספירות, אבל זה יורד לאט לאט, לאט לאט, רבותיי, בסרט ימי תשובה, שם יתברך נמצא קרוב, כל כך קרוב, אנחנו נמצאים למעלה, למעלה, למעלה. לכן הבן ישחר אומר שבסרט ימי תשובה תיקון ובאכילה. כן, המקובלים עושים תענית, יום שלם, כל הסרט ימי תשובה. אני עם הרב בצרי, אז הרב בצרי כזה פשוט, הוא אומר כן, בסרט ימי תשובה מתענים, ואומרים עננו, הוא מדבר איתנו כאילו כולם מתענים, אתה יודע, הוא כולם באים כאילו אחרי לאפה. אז הסרט ימי תשובה מתענים, בברסלב, רב נתן אמר שעושים בסרט ימי תשובה חצי יום, סרט ימי תשובה. למה לא עושים יום שלם? הוא אומר, למה אנחנו אוכלים, אומר רב נתן, למה אוכלים בתת ותשרי? תת ותשרי אוכלים, ואומר דגמור שם ראש על הדפתת, שכל מי שאוכל בתשיעי, מעליו כאילו יתענה, תשיעי ועשירי, מה העניין? אומר רב נתן, שעם ישראל מהקדושה של הימים הללו, רוצים להתענות יומיים. אומר, בקדושה של הימים הללו רוצים להתענות יומיים. השם אמר, אי אפשר לקבל את האור אלא על ידי צמצום. לכן, זאת אומרת, לקבל את האור של התענית של מחר, של י' בכיפור, אי אפשר לקבל אל ידי צמצום, ולכן חייב להצטמצם ולאכול. זאת אומרת, אבל בגלל שהכיסופים של עם ישראל, מרוב אהבת ימי התשובה, זה להתענות גם ביום תשיעי, לכן כל האוכל בתשיעי, למה הוא אוכל? כאילו, אנוס. כאילו, הרצון של הנשמה הפנימית זה ללא לאכול. אדם כזה משתוקק להתחבר להשם להיות מלאך. אבל מה אנחנו, אנשי קודש תהיו לי, אנשים ולא מלאכים. לכן השם מצווה אותנו לאכול, אומר רבי נתן, וזה הסוד שאנשי ברסלב לא נהגו לעשות תענית כל הסרט בתשובה, רק חצי יום, זה סוד הצמצומים. זאת אומרת, אתה חצי מלאך, אתה לא מלאך, אתה חצי מלאך, זה סוד. אבל אומר רבינו הבן איש חי, שהתיקון בעשרת ימי תשובה זה באכילה. יש תיקון בעשרת ימי תשובה, לאכול. למה? הפוך, אם זה ימי תשובה, אם זה ימי תשובה, אסור לעשות תענית. אתם יודעים, ברימון כתוב בסימן תק"א, שאשכנזים עושים סליחות ארבעה ימים לפני ראש השנה, אלא אם כן זה חל אחר, שעושים שבוע לפני. ארבעה ימים, למה ארבעה ימים? כמה ימים? א' לגבי הקורבן, כן, ביקור של הקורבן זה ארבעה ימים, ועוד, מה שרוצים להשלים את ימי התענית. הרי יש עשרת ימי תשובה, עשרת ימי תשובה ראש שנה אתה לא יכול לדעת, יומיים של ראש שנה לא מתענים. ערב יום הכיפורים חייב לאכול. היום הכיפורים אתה מלא מתענה ויש לך שבת תשובה. ארבעה ימים שאתה לא יכול לאכול בהם, שאתה לא יכול להתענות בהם, סליחה, ומחמת כן, עושים אשכנזית הסליחות ארבעה ימים, שזה יהיה גם ימי תענית, וככה נוכל להגיע. זאת אומרת, יש פה מעלה גבוהה שבן אדם כביכול, כל הקרבת השם של הבן אדם היא בנויה על זה שאדם כביכול לא אוכל. פתאום בא בן ישראי, אומר אדרבה ואדרבה, התיקון בעשרת ימי תשובה, אדרבה ואדרבה, התיקון בעשרת ימי תשובה זה אכילה. זה אכילה, וצריכים באמת להבין למה. למה אם באמת, אם זה ימי תשובה, אחד מהדרכים של התשובה זה התענית, אני לא מדבר עכשיו על תענית בפועל, כמובן אתם יודעים שאנחנו לא בתעניות, הביאור הלכה מפורסם בדף קע"א, שאדם שעמל בתורה לא צריך להתענות, העמל התורה זה כנגד כל התעניות, הגויין אומר שסיגוף הפה זה כנגד 1,000 תעניות, וגם בפועל רואים שבן אדם יתענה, עד אשר הגמרא אומרת בסרט תענית הפה, היא אומרת לגמורת, אי בר ברב דיאתי בתעניתא, ליכול קל בלשירות, תלמיד חוכם שיושב בתענית, שיאכל הכלב את הסעודה שלו, למה? מה עשית? הישבת בתענית? היה שטייגן, לא אותו שטייגן. הלימוד אותו דבר. סופרים שפעם אחת הנועם אלימלך הגיע לעירה, הגיע לעירה של המגיד, והמגיד זה היה מורו ורבו. הוא הגיע לעירה של המגיד, ושם גם היה חוזה מלובלין. אחד התלמידים של אחוי זה היה רב שמלקי מליקשבור, היה אח של הפלואה. היה אנשים קדושי עליון. והנועם אלימלך עולה שם בסמדרש, הוא שומע קול של לימוד, משהו ערב לאוזן, ערב, ערב כל כך. והוא שומע, והוא נעצר, נועם אלימלך הקדוש והטהור נעצר, ושומע את הקול של הלימוד, והוא נעצר, טוב, הוא נעצר ושומע וכולו משתוקק, שיצא הרב שמלקי מהבית מדרש אחרי איזה 3 שעות, אז נועם אלימלך אומר לו, וואו, וואו, איזה לימוד, איזה לימוד, אבל תדע לך שעל הלימוד הזה אתה עתיד לתת דין בשמיים. אומר לו, למה? אומר לו, כי אני שמתי לב לפי הלימוד שאתה בתענית. זו הדרגה של נועם אלימלך, כאילו שהוא יכל להבין באוזן. כן, שמתי לב שאתה בתענית, נועם אלימלך, הכל היה בדקויות. אתם יודעים, הבנים של נועם אלימלך פעם אחת באו לבית,
כולם אנחנו לא מתחברים למלמד שלנו. מה יש? קודש קודשים, מה צדיק? מה הבעיה? אנחנו לא מתחברים, לא יודע, משהו בקונקטד, בחיבור לא הולך. מה תקראו לו אליי? כמה מלמד הגיע לבית? מה, נמי למלך, הכל בסדר איתך? אמרנו, אתה לא יודע מה הם רוצים, הכל מצוין. עשה לו מבחן. ש"ס יודע, זוהר יודע, יודע הכל. אמר טוב, אולי אתה קדוש, אבל אולי רבותיך בהם פגם. תראה, מי היה רב שלך בישיבה גדולה, ישיבה קטנה? הם הגיעו לחיידר. התברר שבכית א' בחיידר, המלמד של המלמד היה קורא ספרים חיצוניים. הנעמי למלך אמר, הילדים שלי כאלה קדושים, שמרגישים בנשמה שהמלמד של המלמד, הוא היה קורא ספרים חיצוניים, לבלי בלעים. אז לכן הם הרגישו, עד כדי כאן, תראה, מה הדבר העוצמתי הזה? אומרים שהחוזרים לובל פעם אחת, הגיע פעם לתלמיד שלו, והתלמיד שלו למד איזה ספר. ואחרי זה אמר, תומה, תומה, תומה. מה כבוד הרב, זה ספר קדוש. אומר, הדף הזה תומה, תהפוך? אה, בסדר, אבל הדף הזה תומה. מה התברר? שהצדיק הזה שלמד, היה הרבה כאלה שמעריצים ושומעים אותו. אז אחד העבריינים של השכונה, עלה על החלום, מסתכל אחרי הרב ולומד. אבל אותו אחד הסתכל ופגם בעיניים לפני כן. אז הוא הסתכל על נשים, ועם העיניים האלה שהוא פגם בעיניים, הוא הסתכל על הדף. ואחרי זה ראה את הטומאה שאותו אחד הכניס בדף. כן, כן, תבין איזה קדושה, מביא את זה רבה אומרת בספר תורת הקודש, מאמר שמירת העיניים. קדושת העיניים, תראה איזה כוח של קדושה. זה נעמי למלך הקדוש והטהור הזה יושב, ואומר לרב שמואל, כי אני מרגיש שבקול שלך אתה בתענית. אומר, ותדע לך, הלאומית שלך עושה רעש בשמיים, אבל אם לא היית בתענית זה עושה רעש פי אלף, ולכן אתה עתיד לתת דין שיתענית. עד כדי כך אמר, ואז הוא הלך לרב שלו, ואמר, נכון זה, אמר, תשכנע אותו שיפסיק להתענות, זה עושה צער. האם רמת, פעם אחת עשה תענית הפסקה, ממוצא שבס עד ליל שבס. ממוצא שבס עד ליל שבס, זה יום ונורא, כן? זה משהו חבל הזמן. רב של רבי נחמן עשה את זה 18 פעם בחיים. 18 פעם בחיים. יש יהודי בירושלים, קוראים לו רב בוסו. מי שמכיר אותו, הוא עושה את זה כל שנה פרשת בשלח. אומרים שעד יום רביעי מתפקד רגיל. מיום רביעי הוא במיטה, ויום שישי הוא עושה קידוש, והם כבר הרבה בחורי ישיבות, ומתברכים, הוא יהודי, תלמיד חכם גדול, ומקובל רציני ביותר. משפחה של הרב בסאלי, יהודי צדיק. אבל כמעט ולא מכירים אנשים כאלה בדור, כן, תענית הפסקה, אתה יודע. אנחנו, אתה יודע, רק הטלפונית שיושב הרב, אני לא יכול, יש לי תסמינים. אני חייב, זה, מה התסמינים? אומר פחד מעצום, זה התסמינים, כן? אני מפחד מאוד מעצום. תסמיני רעב, רעב קשה, מה התסמינים? ומתקשרים אנשים, ולצום גדליה, הטלפון שלי תמיד פתוח. ובצומות אני משאיר אותו פתוח ואני גם עונה באמצע הלימוד. כי אני יודע בדרך כלל רוב השאלות זה צריך לשים קלטת. רוב השאלות, או אישה מעוברת או מנקת, או שאומר לך מישהו, הרב, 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 הוא עושה לי קול של גוזל חולה, הרב, הרב, מה? הרב, מי שלא חש בטוב, חייב להתענות? אני אומר לו, כן, כן, אני שואל את הקול שלו, כן. הוא אומר, רב לבא, כן, אני אומר, מה, מה קשה לך? הוא אומר, לא, נפלתי למשכב, מה קרה, יש לך חום? לא. מה, מה נפלתי למשכב? הוא אומר, אני במיטה, אין לי חשק לעשות שום דבר. זה עדיין לא זה, כן. פעם הרגשתי פה לאיזה מכולת, והיה ספירת העומר. אז הבעל מכולת, אומר לי, תגיד לי, כבוד רב, בוכרי, תגיד לי, כבוד רב, ספירת העומר, שמעתי שמי שמצטער מותר לו להתגלח. עכשיו הוא כבר היה, אתה יודע, זה בוכרי. וגדלנו, צריך קוד לזהות אותו, כן? אומר לי, כבוד הרב, זה נכון שמי שמצטער, מה אתה אומר, זה כתוב במשנה ברורה, שאדם שמצטער יכול לגלח. אומר לי, כבוד הרב, אני מצטער. אומר לי, מה אתה מצטער? אומר לי, נזכר שסבא שלי נפטר. יש לי צער שסבא נפטר. האם זה נקרא צער או לא צער? אומר לי, משתתף בצערך ואין שום צער, זה בסדר גמור. תמשיך לגדל את הזקן, הכל בסדר, עלה למעלה, עלה. זה מצוין, אין בעיה. טוב, אני ממשיך הלאה, רבי ישראל. שיר הלאה, אז כן, הנקודה המרכזית, כמו שהתראיתי בהתחלה, כן, האדם שעושה תענית הפסקה, אם רמת עושה תענית הפסקה, ויום אחד ביום חמישי בבוקר, כאילו עשה תענית, והגיע יום חמישי בבוקר, הוא היה נראה בסדר, הוא אמר לבת שלו, תביא לי בבקשה מים לטילת ידיים וכזית לחם. היא אמרה לי, אמא, אמא, אבא בתענית, לא, אמרה לה, שקט, אם הוא אוכל תביא לו. טוב, היא הביאה לו נדלה, היא הביאה לו לחם, לטל, אכל, ברכת המזון, ואחרי שעה הבא שלו אמר לאבא, אתה זוכר שאתה בתענית, כן? מה אני זוכר? אני גם מרגיש בסדר, פשוט אני קל במנחות, מסכת מנחות. יש פה איזה תוספות שאני לא מצליח לעמוד עליו. אני מבין מה הוא אומר, אבל את העומק שלו, את הרייד, לא מצליח להבין. אמרתי לעצמי, אולי בגלל שאני חלש, מה שווה כל התענית הפסקה אם התוספות לא עומד על בוריו? מה שווה כל התענית הפסקה אם התוספות לא על בוריו? מה זה שווה? לכן אנחנו בדרך כלל יודעים
שבני תורה, אנחנו אומרים רבי ישראל, שכל התיקונים לא נבראו לעמל לתורה. עמל לתורה זה האדם שעמל בתורה זה התיקון הגדול. כתוב ברמב״ם, שמה כתוב שאחותי ישוב מיד אל השם, מבואר בכסף משנה על ידי שיעסוק בתורה, שאי אפשר לזכות לתשובה מאהבה, אלא על ידי עסק התורה, שרק על ידי התורה יודע מי זה השם יתברך. אדם חוזר בתשובה בלי תורה, הוא לא יכול לזכות לאהבת השם בחיים. תורה זה אהבת השם, תורה זה הכל, עד כאן. בקיצור, רבו ישראל, אז למה בן ישראל אומר לאכול? כן, למה בן ישראל אומר לאכול? אם עשרת ימי תשובה זה ימי תשובה, והתענית זה חלק מהעניין של התשובה, למה, למה דווקא בעשרת ימי תשובה יש עילה לאכול, עילה גדול של האכילה? עבודה רק הכוונות של האכילה, כן, הבן ישראל אומר להקיף את השולחן, קיצור, יוצא לנשק לאכול, עד שאתה מקיף, ופתח אליהו וסגר משה, עד שאתה עושה את כל זה, יוצא לנשק לאכול, אבל יש תיקון גדול באכילה, זה לא מובן העסק. צריכים להביא את הדברים ולאט לאט להסביר אותם. בשביל להסביר את זה, אנחנו צריכים לעשות בכלל מאזן. ראש השנה זה היה ימים ההתחלה של עשרת ימי תשובה. עובדי, בראש השנה כתוב יום תרועה, זכר ליציאת מצרים. מה קשור ראש השנה ליציאת מצרים? פסח, אני יכול להבין, יציאת מצרים. תפילין, טלית, אני יכול להבין, מה שמוזכר בסימן ח' בשולחן ערוך ובסימן כ"ה, אני יכול להבין. אבל מה הקשר בין ראש השנה ליציאת מצרים? לא שייך. אז ראיתי ספר של ברמיים חיים, על פיו מביאים איזה משל, שהיה בא איזה מלך אחד, שהמלך הזה מרדו בו החיילים שלו. והיה לו צבא גדול שלו, הוא שלח את הצבא שלו הגדול לדכא את המרד. שלח את הצבא הגדול לדכא את המרד. והצבא הצליח. הצבא הצליח לדכא את המרד, וככה יצא. דיכא את המרד. המלך אמר שהוא נותן אופציה. שמי שנכנע, הרי כבר זהו, נגמר הסיפור. שמי שנכנע ובא יפה כמו תתלה, לא נענש על המרד, וגם מקבל מתנה. לא נענש וגם מקבל מתנה. אבל מי שישאר קשה בבריו, מי שישאר בקשה עורף, אבל אדם שישאר בקשה עורף, לא רק שהוא יענש, הוא יענש בחומרה על זה שהוא יקשר פה עכשיו, שירדו לו את הפתח. אומר רבי ירמיהם חיים, זה אותו דבר בראשון. זה היה במצרים גם. במצרים, עם ישראל היו במדת שערי טומאה. הגיע משה רבנו על מהשם יתברך, ויעבור עלייך, ואיר מתבוססת במייך, אומר לה בדמייך חיי, יאללה קדימה לחיות, לעלות, ועם ישראל עולה. אומר השם יתברך לעם ישראל, עכשיו אנחנו יוצאים ממצרים. אני מוכן לוותר לכם על הכל. מי שבא עם משה רבנו, עולה על הגל. אני מוותר על הכל. עולה על הגל ומקבל מתנה. רעדה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. רעדה שפחה על הים, שפחה רואה על הים, מה שלא ראה הנביא. מקבלים הכל. רבו ישראל. אבל מי שעדיין מקשה את עורפו, לא רק שהוא לא יקבל שכר, יקבל עונש כפול, ולכן זה מה שקרה במצרים. היה שלושת ימי החושך, ועם ישראל רובם ככולם נכחדו בימי החושך. ולמה? קיבלת הזדמנות ואתה עדיין נשאר במריחה? קיבלת הזדמנות ואתה עדיין קשה? כי קיבלת הזדמנות של חייך עכשיו, אתה עדיין במריחה? לכן בשלושת ימי החושך עם ישראל, רובם של עם ישראל, חמושים עלו בני ישראל במצרים, אומרת הגמור חמישית מעם ישראל, מאיפה השאר? בימי החושך הלכו. זאת אומרת, קיבלת פרס. קיבלת עכשיו הזדמנות לצאת. תגיד לי, ואתה נשאר במריחה, תגיד לי מה עובר עליך. רבו ישראל, זה ראש השונה. ראש השונה, תשובה זה מתנה. מהמתנות שנתן לך קודש ברוך הוא לבואב, להוציא מתוך פרט מעשיהם, נתן להם דרך התשובה, לכפר על העבר, כמו שאומר הרמח"ל, כמו עקירת הלדר. אתה מקבל ימי תשובה ואתה נשאר עדיין במריחה, תגיד, אתה נורמלי? אתה מקבל עכשיו הזדמנות חייך, הזדמנות פס, אתה יכול לצאת מבחינת מעשיך, אתה יכול להשתחרר, ואתה עדיין נשאר. לכן ראש השונה, אומר רבי ירמיהם חיים, זכר ליציאת מצרים. שביציאת מצרים מי שנענש זה אותו אחד שקיבל מתנה ולא העריך. אותו דבר בראש השונה. מי לחיים, מי למוות, מי עשיר, מי עני, מי ינוח, מי ינוע, מי ישלם, מי יטרף. אדם שהבין מקבל שפע, אדם שלא הבין ונשאר עדיין כאן, גם ביום הדין אתה עדיין אותו דבר, אוי ואבוי, אדם שנשאר אותו דבר, רחמנא ליצלן, אוי ואבוי. זה הכי מסוכן, ולכן ראש השונה זה יום תרועה, מזכירים לך, זה יום ליציאת מצרים. כמו שביציאת מצרים קיבלו מתנות, אבל מי שלא, שם ישמור וכפל עונשו, הוא הדין בר מינן בראש השונה. רבותיי, זה שאלת אחת.
זה פשט אחד, למה זה יציאת מצרים? ועכשיו ניגש לפשט השני, שזה בעצם, כמו שאמרתי, המסר. שימו לב טוב. מה זה תשובה? לא שמענו בעולם, בן אדם שגנב מיליון, והוא בא לשופט, אומר לשמוע, חילה, חילה, גזלתי, פשעתי, מחלת, יש לך כוח. תודה רבה. קדיש תתקבל, הביתה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אתה יודע מה? גם שופט שאתה, תגיד עכשיו חצי שעה, ענני, ענני, שמע אותי, רחם עליי, ענני, פדני, עננן, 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 ענני, ענני. פעם ראית שופט? אולי יוציאו לך סעיף נפשי, אולי. אולי יפתור אותך בסעיף נפשי, ואז תגיד, שמע, אתה לא קביל למשפט, אולי. יש מצב. אבל פה יש מתנה. אתה בן אדם, חטא, והרשיע, והרשיע, עוונות, השם ישמור ויציל. בשעת אחת, ברגע אחת, שנייה אחת, הבן אדם נהיה אהוב. זה דבר שלא מובן. דבר שלא נתפס בשכל. ולכן השם נשבע, חי אני נאום השם. הוא נשבע, אומר הבר קודר, מה השם נשבע? כי לא יחבוץ במות המת, כי אם בשובו בדרכה וחיה, עד יום מותו אחכה לו, חי אני נאום השם. אומר השם ברך, אני נשבע לך. אני נשבע לך, אני מוכר לך. למה צריך להישבע? אומר הבר קודר, כי אנחנו לא מאמינים. אנשים לא מאמינים בתשובה. ריבונו של עולם, לא בדינה חתדק, בדי של בשר ודם, בדי של בשר ודם, אם יכפור, יש לו מה לדבר. אבל אם יודע, אוי לא, אוי נפשו, אבל בדינה חצדק לא כן. אם יודע, אשריו, ואם יכפור, אוי לא, אוי נפשו. עובדי התשובה, בשתי מילים, זה מעל הטבע. והרמז הגדול, בראש השונה, גמרא מסרות השונה, י"א עמוד ב', י' עמוד ב', י"א עמוד א', סליחה. נפקדה שרה, רחל, חנה, רבותיי, אתם רוצים להבין מי זה שרה? הגמרא אומרת בסרט, מגילה י"ב עמוד א', ששרה הייתה נקראת עסקה, שהייתה שוחה ברוח הקודש. זאת אומרת, יותר מאברהם, כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה. שרה במדרגת רוח הקודש יותר מאברהם. עבודה, ועם כל זה, עם כל זה, שרה לא הצליחה לפעול. היא בעלת רוח הקודש, והיא הגיעה לדרגות עיליות. אבל עם כל זה היא לא הצליחה להתפקד. מתי נפקדה? רק בראשונה. זה דבר חנה. חנה גם. איזו עוצמה אדירה. כתוב שם בזוהר, וישפור את נפשי להשם. כתוב שם בזוהר שיש מעיין, אומר הזוהר שיש מעיין של התפילות, שהנשמות שלנו חצובות שם למעלה בפנים. אומר הזוהר שחנה בתפילה שלה, היא משכה, הכניסה את הלב שלה למעיין. אחרי אומרת, וישפור את נפשי. זאת אומרת, היא הגיעה עד המעיין ושפרה את המעיין למטה. מעין דחורין ועמי נוגבין, זה לשון בזוהר. זאת אומרת, היא הגיעה עד למעלה למעלה. אבל אפילו אחי, עם כל התפילות שלה הייתה הכרה. ונגזרה גזרה שיהיה לה ילדים, אבל שהגיע ראש השונה, היא נפקדה. רבותיי, רחל גם. רחל, בראש שנה נפקדה. פה יש יסוד אדיר ורב. אומר התולדות, תלמד מכאן מה זה ראש השונה, מה זה ימי תשובה. כל עשרת ימי תשובה. ראש שנה זה התחלה של עשרת ימי תשובה. אמרתי, כל עשרת ימי תשובה זה כנגד עשרת הדיברות. ואנוכי השם אלוקיך ולא לך, זה שתי דיברות, זה נקרא... מאמר אחד, זה שמענו, ולכן זה נקרא יום האריכתא. אחרי כתוב יעשו כולם אגודה אחת. למה רק בראש השונה ויום כיפור אומרים יעשו כולם אגודה אחת? למה לא אומרים את זה בשאר המועדים? כי רק בראש השונה כולם עושים יומיים. שאר המועדים עושים בגלויות יומיים ואצלנו עושים יום אחד. אבל כאן כולם אגודה אחת, כולם אגודה אחת. רבו ישראל, המילים ראש השונה פירושו מעל הטבע. ואני אביא לכם גם ראיה מגמורה, שלא תגידו שאני מדבר ככה, קבולה וזוהר ואחסידס. ולכן גמרא מגמרא עם שולחן ערוך, יש גמרא בסרט במציאה ושולחן ערוך בסימן שיל פ"ו בחושן משפט. אדם קיבל שדה, נתן את השדה, חוכר ומחכיר. אמר לו, תזרע לי בבקשה בשדה הזאת חיטים. זרע לו שעורים, או להפך. ונשדפה השדה של כולה עלמא. כל העולם באותה שנה נשדפה להם השדה.
וגם השדה של אותו אחד גם עליך. זה נקרא מכת מדינה. בראש המשפט, היסוד של מכת מדינה לא צריכים לשלם. כמו שהיה עכשיו בקורונה בהתחלה, בגל הראשון, כן, בגל הראשון שהם קוראים לזה גל הראשון, כן, מה שהיה, אז מה שהיה שם שהפסיקו כולם לעבוד, ולכן המעביד, כן, הגננות רצו כסף. אז רב סילמן אמר שעשו חצי חצי. דעת הרב עובדיה שלו, הפסק הרב פסק, שלא, ומכת מדינה, מכת מדינה לא חייב שלם. זאת אומרת, אני רציתי להביא את הילדים למטפלת. המדינה סגרה את המוסדות. מה נעשה? מה אפשר לעשות? זה מכת מדינה, לא צריכים לשלם עיקר הדין. וכן זו הדרך. אומרת הגמורה, אבל, עכשיו, אבל אם המדינה לקטה בחיטים, והוא ביקש מאותו בן אדם, עזרה לי שעורים. עכשיו, והקרקע לקטה. זאת אומרת, די אם היה שם שעורים, זה היה הולך. כתוב בגמרא ובשולחן ערוך שהוא חייב לשלם לו. למה? אומר רש"י, וככה כותבים המפרשים על השולחן ערוך שם ישן בו. שאני התפללתי בראש השונה על חיטים, ואתה זרעת לי שעורים. אני התפללתי בראש השונה על חיטים. זאת אומרת, ובגלל שאני התפללתי על זה, אם היית עושה את מה שהתפללתי, זה היה מסיע שכל העולם היה נשדף, שלא היה נשאר. והוא חייב לשלם לו. כי יש לו טענה. מה הטענה? שראש שונה, התפילה של ראש שנה, יכולה לשנות הכל. זה כמו שאמרנו הרבה זה. שעשרת ימי תשובה הם מעל הטבע. ומי שלא מאמין בזה, הוא בכלל לא יודע מה זה תשובה, כי כל התשובה זה מעל הטבע. כל המהלך של תשובה זה המטוס של הרב וולבר. מי שלא מאמין בזה, מה התשובה בכלל, עשרה וחברה, זה תשובה פשוטה של ילד בגן. התשובה העילאית היא תשובה להבין, להאמין שאני יכול בריאה חדשה. שמי שהיה שנה שעברה זה לא עכשיו, עשרת ימי תשובה, אור, אור וחושך מהפלט זה מישהו אחר לגמרי. התפילות והלימוד ויראת שמיים והשמירת העיניים וההתמדה בכל עיני עבודת השם. אומר התשובה זה להאמין שהכל מעל הטבע, שהטבע ומעל הטבע זה ביחד. בסדר ימי תשובה. עוד ראיה, עוד זוהר, אריזה יותר נכון. כתוב אצל שרה, חרב עולתי הייתה לידנה ואדוני זקן, נכון? מה זה ואדוני זקן? יש בזוהר, הזוהר כותב שברגע שהשם יתברך עושה נס מעל הטבע, השם יתברך מתגלה לצדיקים בתור איש צעיר, גיבור מלחמה, ורוכב על סוס, אביר. וברגע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בטבע, הוא נגלה לצדיקים בתור זקן ויושב בישיבה. שבאו לבשר לשרה, ואמרו לשרה, יהיה לך בן, סייעתא דשמיא. הנה הכרה, ויולדת בן, יהיה לך בן. אומרת, אחרי ולותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן, היא אומרת, ואדוני, אומר אריזה לאדוני זה השם יתברך, אדוני, אדנות. היא אומרת, מילא, אם היה מגיע השם יתברך כמו בחור צעיר, זה מראה שהוא עושה כניסים על הטבע, הייתי מאמינה שאני יכולה להתפקד, אבל ראיתי את אדוני, את שם השם, ראיתי אותו זקן. ויושב בישיבה, זאת אומרת, זה הכל בטבע. עד כאן אריזה. נו, אז מה התשובה באמת? מה התשובה באמת? צודקת. כשהקדוש ברוך הוא בדרך כלל עושה מהלכים שהם נגד הטבע, הוא מתגלה בתור מה? בתור מה? צעיר. אבל ברגע זה קורה בראש השונה, בראש השונה הפקיד השרה, אז כל המהלך כאן זה מעל הטבע. עד הטבע מעל הטבע אותו דבר. אתה יכול להישאר זקן, ואדוני זקן, אותו דבר, אותו דבר. בואי ישראל, זה מעל הטבע, וצריכים להאמין בזה. ההרגל, החומר, העולם, הקשקושים שמדברים עליהם בחוץ, קפסולות ונעליים, זה משבש פה את המערכות, משבש את המערכות. צריכים לזכור, רבותיי, שיש לנו עכשיו כמה ימים בודדים. עם השבת תשובה, שאנחנו בימים אלה מעל הטבע, ומרחפים בשמיים, מעל האטמוספירה, צריכים להאמין בזה, שמעל האטמוספירה, צריכים להאמין בכוח של התשובה האדיר והרב. והסברתי, כשדיברתי ביום השני של ראש שונה, שהרמב"ם כותב, חצי, על פי הגמרא, בינוני תלויים ועומדים, עשה תשובה, הופך להיות צדיק. לא עשה תשובה, רשע. אז כולם שואלים, מה הבעיה? שעשה עוד מצווה אחת? למה צריכים לעשות תשובה? אז תרצתי תירוץ אחד, שיעשה מצווה אחת, זה לא קשור לתש"פ, זה קשור לתשפ"א. ותירוץ שני, שגם שיעשה אלף מצוות, זה לא יעזור. לא יעזור לו נגד העבירה שלו עכשיו. איזה עבירה? העבירה הגדולה היא שיש עכשיו ימי תשובה, ואתה לא חוזר בתשובה. לא מעריך את המתנה. אני ממש מקצר, אבל עוד מילה אחת. עוד מילה אחת. אתם יודעים, אדם בר מינן, כן, תגיד בסדר.
השם ישמור, רצח. רצח. עבר על איסור דאורייתא, שופך דם האדם באדם דמו יישפך. אתם יודעים, עשה עבירה חמורה. שהלכתי לדרוש בכלא שם, הכלא הרציני של החבר'ה הבעייתיים. אחרי ההרצאה, הזה שהביא אותי, הוא ישב פה, הוא ישב פה, יצא עכשיו, זאב. הוא אומר לי, הרב, אתה יודע, זה שישב מולך, זה הסיפור שהתפרסם ככה. זה שישב מצד שמאל עם הזקן, זה רצח את האלה בכיכר האלה. זה, רצח, אמר לי, אבויה. אתה יודע, אני מדבר איתם, כאילו רגיל. וזה רצח את זה, וזה רצח את זה, שם ישמור, זה יושב 19 שנה. הייתי אחד בכלא בא אליי עם זקן כזה ענק, הדרת פנים, לבקש ברכה. אמר לי, כבודו, תפאר לבת שלי, צריכה להתחתן. אמרתי, נובה, יש מצב שאתה מגיע לחתונה? אומר, איפה יש לי עוד 19 שנה? כמה אתה יושב? אומר, אני יושב כבר 21 שנה. איך אתה יודע מה הוא עושה? יש לו עוד 19 והוא יושב 21. אתה יודע מה הוא עשה? השתבח שמולד. והדרת פנים, חבל על הזמן. גם האנשים האלה, שהם ישמור, יש להם תקנה. הוא נוגע ביין נסך, הוא נוגע ביין, זה לא היה נסך. אותו דבר, בא מנהל אדם שנכשל באשת איש. כתוב בזוהר שאין תקנה. וגם כשאנחנו יודעים שיש תקנה, כתוב בספרים הקדושים, זה כמו לקחת כוס זכוכית, לנפץ אותה בקיר, עכשיו יש שאריות של תדביק. אדם שנכשל, השם ישמור בעבירה הזאת, הוא והיא, כן, ביחד. זה כרטיס זוגי לכף הקלע, כן? לקחת את הכוס בזכוכית, סדר אותם עכשיו, תדביק אותם בסלוטאפ, והנה בבקשה. יש תקנה. אבל בן אדם הטמא הזה נוגע בכוס יין, הוא נוגע ביין, יין, יין נסך? לא. לא. אבל אדם שמחלל שבת נוגע ביין, יין נסך. תגיד לי, מה קורה כאן? למה? למה? למה אדם שנוגע ביין, נוגע ביין, זה נהיה יין נסך, נוגע בשבת? מה אתה גרוע, לרצוח בן אדם באקדח, או בסכין? או להדליק אור בשבת, נו באמת? מה, זה הוגן? אוי ואבוי, אם ישבו את זה בחוץ, מה אתה רציני אחי? מה יותר מרוצח? שאני בהזכרות של החילונים, אני אומר להם את זה בתור שאלה. רבותיי, זה נראה לכם הגיוני? שמישהו אחרי שבת יותר מרוצח, זה נראה הגיוני, כאילו אני אדם כאילו. נראה לכם הגיוני, אבל ככה כתוב, רבותיי. נראה לכם הגיוני שהתורה מחשיבה אתכם יותר מרוצחים? נראה לכם הגיוני? מה התשובה היא? תשובה פשוטה מאוד. כשהקדוש ברוך הוא נותן מתנה, ואתה מזלזל בה, אין יותר גרוע מזה. יכול להיות שבמעשה הרצח הוא הרבה יותר, ברור. והעניות זה הרבה יותר מאשר סתם להדליק אור בשבס. ברור, ברור. אבל, שבס המתנה. ט"ז עמוד א' בסרט ביצה, אמר הקדוש ברוך הוא, מתנה יש לי בבית גנזי ושבת שמע. מתנה טובה! זה לא מתנה רגילה, זה מתנה טובה. מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמע, ואני רוצה למסור אותה לעם ישראל. אתה לוקח את המתנה הטובה של השם יתברך וככה זורק אותה. זאת אומרת, אדם שמזלזל במתנה, הזלזול במתנה זה הכי גרוע שיש. רבו ישראל, ימי התשובה זה מתנה. סרט ימי תשובה זה מתנה. מי שרוצה שהם יגמרו מהר וכולי, זה סוג של זלזול במתנה. אדם שגדל שזה דיכאון, ויאללה רק שיגמר, ויאללה, הוא מסכן, הוא מסכן. כל האווירה הזאת שנוצרה תחת ימי התשובה, יאללה, בוא נגמור עם זה, ניקח את זה קפסולה ונקום בשמחת תורה. זה רבותיי, זה היום ונורא, כי מפסידים את העיקר, את המתנה. המתנות שנתן השם יתברך להוציאה מתוך פחת מעשיהם, לעשות לך בן אדם אחר לגמרי. לעשות לך בן אדם חדש, עולם אחר, עולם אחר לגמרי. אם אדם ישכיל ויבין רבו ישראל. ברגע שאדם מבין את העומק ומסדר את זה, הכל בסדר, אני לא חוצר לעשות הרבה. אנחנו כבר יצאים למעלה. מה צריך לעשות? חוצר לכפתור. מה זאת אומרת? ריבונו של עולם, אני איתך, אני איתך. אני לא יודע מה יהיה, איך יהיה. יש לי כיוונים טובים, אני משנה את הכיוון של הראש, אני עולה דרגה, אני איתך. איך יהיה, אתה תעזור לי, אבל קודם כל אני עולה דרגה, אני איתך. מה עושים? קודם כל לא עושים מה שעשינו פעם שעברה. זה דבר ראשון, לא עושים. מה עושים? לא עושים. אני יודע שהבן זרוב פעם אחת הגיע לסליחות. הוא היה לסליחות, והוא היה שם כמה חסידים, מדברים ביניהם. בעל דסליחס. ואמרו לו, רבי, לפני הסליחות, תן לנו איזה עצה בעבודת השם. חיזוק. אמר להם, אני אתן לכם חיזוק. הם אמרו לו, תן לנו דרך, דרך, בעבודת השם. אמר, דרך?
משל למה דבר דומה? של אחד שנפל ביער. היה את אחד שנפל לסמך היער. נפל לתוך סמך היער, שם בסמך היער, הוא לא מוצא את הדרך, ובוכה, ובוכה. פתאום הוא שומע עוד מישהו צועק. הוא רואה בן אדם אחר, הוא רואה את חבר שלו, מתחבקים, מתנשקים, וואו! טוב שראיתי אותך, תוציא אותי. הוא אומר לו, טוב שראיתי אותך, תוציא אותי. הוא אומר, בת בכתי. עד עכשיו היה אחד. כן? עכשיו תראה, תראה מה קרה. אמר לו החכם השני, אל תדאג. נכון, לא אני יודע את הדרך, ולא אתה, אבל כמה זמן אתה כאן? אומר, אני מהבוקר כאן, חצי יום. אומר, אני כבר כמעט יום שלם. אז אנחנו נעשה, אנחנו לא יודעים לאן ללכת, אבל לאן לא ללכת, אנחנו יודעים. אז אני יודע לאן לא ללכת, וגם אתה יודע לאן לא ללכת, ומה לאן לא ללכת, נדע לאן ללכת. אמר להם, הבן זרוב, להגיד לכם לאן ללכת? איך רבי נחמן כותב שזרק תהילים, הוא אומר שרבי נונה ורמב״ם זה תשובה כללית, אבל יש לכל אחד את החלק שלו. עבודה, תראו לעצמכם, עובדיה היה ראש ישיבה. והיה מוציא איזה קובץ, שיעורי עובדיה. וזה מה שהוא לומדים. שתי קבצים, שיעורי עובדיה. היינו מפסידים את כל הבי עומר, חווי דעת, אבל תראו לעצמכם שהרב שך היה מחליט להיות פה עיסק. ושתברו קצת על זה, הם מפסידים את אבי עזרי. את הבטיחות של אבי עזרי, את הבטיחות של אבי עומר, כל אחד מהבטיחות שלו, כל אחד שהוא, זאת אומרת, כל אחד יש את היד שלו בעולם. זאת אומרת, אם עובדיה מגיע, חבר'ה, אני... עובדיה כותב על אחד מגדולי ישראל, זה משהו הלכתי. אומר מחילה מכבודו, לא נחת לאום כדדינה. אני זוכר אותו שהיה מעמיד התלמידים, ימים שלמים, לבחון את המטוס ספרדים. מזה לא יוצאים פוסקי הלכה. זה יפה, זה טוב, בוא נראה. אבל הפוסקי התחילו עוד אחרונים, ראשונים, אחרונים. אי אפשר לראות נושא, יש לך מטוס ספרד. טוב, והפוך, יש מתיקות מסוימת. להפך, זה מסיר את הכל. וכל אחד, יש אחד אגדה, יש אחד אגדה, וואו, אגדה. זה הנשמה שלו, יש אחד מוסר. יש אחד פסקי הלכה. כל אחד והתיקון שלו. יש אחד עיון, הוא לא מסוגל בקיאות. שמעתי פעם שהבן של הרב שך, אמרו לו, תגיד לי, איך אבא שלך יצא הרב שך ואתה ספק שחמט, איך? אז הוא אמר, שאבא לומד איתי, כשהייתי חוזר מהחדר, אבא לא יכל ללמוד שק במיתר הרגיל. הכל היה חשבונס. הוא אומר, בדרך שהיה מחשבן, הייתי יוצא קצת לשחק וזה, ככה יצא. זאת אומרת, הרב שך לא היה מסוגל ללמוד בקיאות. לא היה מסוגל ללמוד בקיאות. הרב שך אמר שהוא היה מקנא, אני חושב ברבן קוטלר, שבליל שישי היה שולק 40 דפי גמרא במהירות עם רש"י ותוספות וכזאת בעתיקות. כל ביון היה. אז הרב שך הוא עוד נקרא שהוא לומד מהר, כן, בזמנו של הרב שך דף ביון, דף ביון, ביום. הרב שך פעם יש מכתב של הרב שך, שהגיע חודש שבט ולא היה גשמים, אז הוא אומר, בטח שאין גשמים. הגשם מגיע, הוא רואה שאורזים בדף ח', הוא בטוח שעדיין חשבה. לכן הגשם לא רוצה לרדת. שתתחילו להתקדם, יהיה בסדר. רב גרשון אומר, סיפר לי מי שלומד אצלו, אומר רב גרשון, אומר חצי עמוד, אני לומדים בזה, הוא אומר, ועוד בוכים, צריכים להמשיך הלאה, ויש כאלה, מה פתאום הפוך, כל מילה, כל זה מחשבן, כל אחד תשור את השמה שלו. אבל זה לא יעזור לו רמב״ם ולא רבי נונה, זה משהו מהשם יתברך שאתה מקבל, רבן רואה אתה כותב, זה הרי האלוקית שהנשמה מרגישה מה היא צריכה לעשות בזה עולם. ובשבט מוסר הוא כותב שהאדם ירד בגלגול לתקן מה שהיה צריך לעשות. בדורות עברו הצדיקים ידעו כל אחד מהתיקון שלו. המגיד מזריד שהיה נותן את הדימן מסכת ברכות, השנה אתה שבת, הזה תתמקד בזה, ביום כך וכך תעשה כך וכך. היום בימינו מה יכול להגיד לך, תאכל קיגל ותעשה אחרי זה ארבס ובפול חמוץ ישבור לך את זה, זה טעם טוב ותהיה שמח. מה יכולים להגיד היום? היום אנחנו בעיה גדולה. היום הרבה מורדת זה אור האלוקי. אור האלוקי זה עשרת ימי תשובה. זה תשובה, זה מעל הטבע. עשרת ימי תשובה. אתה צריך ריבונו של עולם. תשמע, אני מוכן, אני חייל מוכן. מה שתגיד לי אני עושה. איזה דרך. אבל מה? אני לא אעשה מה שעשיתי. מה לא לעשות אני יודע. מה לעשות? אתה תדריך אותי. זה עשרת ימי תשובה. זה הכוח, זה מה שאומר הפלא ועץ. כי יתרון האור מהחושך. מורי ורבי הרב חיים רבי, באלול יוצא, מזכה את הרבים, חבל הזמן. בסרט ימי תשובה אני זוכר, הוא לא יוצא מהחדר. אמרתי הרב, זיכוי הרבים, מטה את הכף. הוא אומר, מטה את הכף, אבל הוא אומר, אם אני אצא למסור שיעורים, הוא אומר, חובת האדם ועולמו. הוא אומר, זה לשבת עם עצמך, בסרט ימי תשובה, זה לשבת עם עצמך. אמרתי, כבוד הרב, זיכוי הרבים, זה מטה, אמרת, אתה צודק, אז עשיתי באלול. בסרט ימי תשובה, לא יוצא לשום מקום. הוא היה נשאר בחדר שלו ממוצא ראש השנה עד יום הכיפורים. חוזר הביתה, טיק טק, הולך בא,
כל עם בחדר. אומר, חובת אדם בעולמו, להכיר מה התפקיד שלי בעולם. רבותיי היקרים, אני מסכם. קשור לזכר ליציאת מצרים. א', מי שלא חוזר, זה ימי חושך. ב', יציאת מצרים, זה מעל הטבע, חביבי. ראתה שפרה על הים. שניות, זה מעל הטבע. עם ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, זה אלי ואלווהו, הנה, זה התמה הזה, שלפני כמה ימים עבדה עבדה במצרים, עלה לו עבדה עבודה זורה, ועלה לו עבדה עבודה זורה, מידת הדין. פתאום הבן אדם, זה אלי ואלווהו, וואו, זה תשובה, זה מעל הטבע, זה מצרים, ותשובה זה אותו דבר. זה יציאת מצרים. רק נסגור את הנושא. היה סיפור מפורסם בירושלים, סיפר אותו רב סלמן בריזל, אחד מנקי הדת שבירושלים. מה שהיה זה יהודי אחד, תלמיד חכם גדול, שיהודי לו שבת שלו גוססת. הוא הגיע לבית חולים, הוא ראה שבאמת המצב השם ישמור. שאלתי אשתו אם הוא יכול להיעלם כמה דקות. היא אמרה לו, כן, אתה יכול ללכת. ואז היא רמזה לו, אתה הולך, אבל זה אולי ליציאת נשמה. לא חבל, אמר, אל תגיע בסדר. לאן הוא הלך? הוא רצה ללכת למקווה, שיוכל לברך דיין האמת בשמחה. הוא היה בכזאת דרגה גבוהה, שהוא רצה ללכת לטבול במקווה, שיוכל לברך דיין האמת בשמחה. הוא הלך למקווה, והוא היה מוכן לברך, והוא אהב אותה מאוד. והוא אמר, ריבונו של עולם, אני כבר טבלתי, אני מוכן לברך בשמחה. כשהגיע לשם, הוא רואה את הבת שלו רוקדת. אשתו אמרה לו, מה עשית? הלכת למכשפה ביפו? לאן הלכת? הוא לא סיפר לה. לחצה, לחצה, אתם יודעים, האישה יודעת ללחוץ. היא הגיעה לתא הזה במוח ושחררה אותו. הוא אמר לה, היא אמרה לו, מה זאת אומרת? אמר לה, הרגשתי צורך אז. שרב שלומקי מסביב לזה, אמר לזה, ואמר, אני אגיד לכם מה קרה, פשוט מאוד. אומר, בשמיים רצו לנסות אותו לניסיון באמונה. ניסיון באמונה. ורצו לקחת את הבת שלו. אומר, ושראו שבן אדם כזה חזק באמונה, אז הוא הגיע ליעד, גם בלי הניסיון. אפשר לוותר על המוות, כי כל הנקודה זה הניסיון. ברגע שהוא הגיע ליעד, גם בלי הניסיון, הכל מצוין. אז הוא אמר, אותו אחד, שזה כביכול היה גם במחשבה שלו. אמרו לו, מאיפה הוא אומר, שמעתי את הסיפור הזה בשם הנציב, כך הוא אומר, שהנציב מוולוז'ין, אשתו הייתה גוססת. אתה יודע, היא חיה. והוא התקשר לחבר קדישה, בואו תתארגנו, עכשיו היא חיה. עכשיו לא נעים. דרך אגב, בן אדם בא לבקר את החולה, גוסס, בואו נכין את איזה שעה שאתה אוהב. את אוהב את המסופה לייקה? או שאולי לך הקטע של השחור יותר, כן? תגיד לי, אתה לא פוחד? כתוב שאסור לדבר עם הנפטר, אפילו וידוי, כתוב בהלכה בהלכות ביקור חולים, שמי שבא לעשות וידוי עם החולה, אם הוא יודע שעל ידי שהחולה ישמע וידוי, הוא יחשוב שאולי הוא מת, שלא יעשה וידוי. למה? שמא הוא יכול לחיות באמת, ומה לחץ? הפחד, השם ישמור, הפחד, הפחד. אתם יודעים, יש בן איש חי. יש בן איש חי. אני סופג בינתיים את כל הביקורות על שהכל פה מתנהל כרגיל וזה, וצועקים לי, כן. אתה צעקת כל הזמן גדול לישראל, באינטרנט וזה, ותירצתי את זה כבר בכמה שיעורים. אבל אני מבקש שיעבור התקופה, אחרי סוכות נעשה שיעור מלא על זה. אני אתן לכם מגיג אחד מהבן איש חי. הבן איש חי כותב שבשעת מגפה, מגפות, מי שנמצא בבית הכנסת לא יאונה לו כל רע. הרב יצחיים כותב שבשעת המגפה והדבר ייקח את ילדיו לבית הכנסת להגיד אמן השם רבה. שאם יש דבר שיכול לעצור, זה יעצור. הוא אומר, רק בדרך, ייזהר. בדרכים, ייזהר. ועכשיו הם עשו, גם זו לרעה, בדרכים אין בעיה, חופשי. גם כשיש סגר, זה שוטרים בשמחה שלום, זה סגר היום, כאילו. זה סגר, כאילו. כאילו, סגור, אחי, זה סגר, סגור, סגור. זה סגר. ובפנים, זה בעיה. רבותיי, מי שנמצא בבית הכנסת, לא יענה לכל רע. זה הבן ישראל, שום דבר. טוב, ואומר הבן ישראל שרוב המתים במגפה זה מהפחד. פחד, מהדמיונות, וואו, וואו. אתם יודעים, לפעמים מתקשרים למשרד הבריאות, הייתי רק חולה קורונה.
יודעים להסתדר, לא, מה פתאום, זה לא אני, זה הפלאפון שלי, אם מישהו אחר, טוב. אבל אתה פתאום אומר, וואי, הייתי לידו, פתאום נהיה לו סחרחורת. לא מרגיש את הרגליים. זה נהג, זה הכל בראש, זה הכל בראש. זה פתאום נהיה סחרחורת, למה? הפחד. כן. כן. רבותיי, פתאום מרגיש חלש, פתאום הולך לאט, מה קרה? רק תגיד לו שיש חלוקה של חסה לכבוד סוכות, פתאום נראה נגמר לו התסמינים, הוא טוען טעם יותר מהשפן, פתאום הכל בסדר, זה הכל דמיון. אז לכן אסור לדבר עם החולה על מוות, כי מהדמיון יכול למות. מהפחד, זה מפחיד, היה פעם איזה שתי בחורים צעירים, הלכו לבית, בית העלמין, רצו לשבור את הפחד. שני ילדים, נערים צעירים, שבעה קטנה, רצו לשבור את הפחד. בואו אלך לבית העלמין. הם הולכים עכשיו לבית העלמין, וכולם, שניהם רועדים. פתאום רואה איזה אחד, אמרו לו, חבר'ה, לאן אתם הולכים? אמרו לו, לבית העלמין. אמרו לו, למה אתה שואל? אומר, כי אתם נראים מפוחדים. אמרו לו, כן, זה בית העלמין. אמר להם, כן, אני גם שהייתי חי, הייתי מאוד פוחד. מאוד פחדתי מזה שהייתי חי. זה דמיונס, דמיונות, אדם דמיין. ופתאום הרב הנציב קורא לחבר קדישא, זה לא נעים, עכשיו אתה יודע, פדיחות. פדיחות. מה, ככה הרב עושה לאשתו? היא עוד לא מתה, הוא מסביר את החבר קדישא? שם ישמור בעתיד. היא הביא את החבר קדישא, ואמר להם, טוב, כמה עולה, עכשיו היא שומעת את הכל? כמה עולה תכריכים? תביא לי משהו של אדידס, תביא לי משהו רציני, כמה עולה? אומר לו גם וגם, אומר לו, והקבר, אומר לו, תמיד אתה דה-בסט, יש לי אישה טובה, מגיע לה, מגיע לה, זה הדה-בסט. ארמון, ארמון. ארמון. רבותיי. פיכס, אתה מכיר את זה, איזה אחד, כאלה, שמע, שמע, שמע טוב, שמע טוב, זה בשביל התסמורת שלך, שמע טוב. שמע טוב, שמע. אז אחד, בא לאשתו יום הולדת. בא לאשתי, קניתי לך מתנה ליום הולדת, מה קנית לי? אמרתי, קניתי לך קבר. זה מה שאתה קונה ליום הולדת? הוא אומר, כן, קבר. מה את ברגת? זה שסגולה לאריכות ימים, תהיה רגועה. טוב, עברה שנה, יומדו בעלי, לא קניתי לי מתנה ליום הולדת. אמר לה, קודם כל תשתמשי במתנה שקניתי לה. אני סתם קונה לך, את לא משתמשת. שיח הלאה, שר כוח פיכה שהזכרת לי את הג'יגה. הלאה. בקיצור, הוא קורא לה רבי קדישא. עכשיו, באמת זה לא יפה. באמת זה לא יפה. גם אדם שסבל מאשתו, זה יפה לראות בהלוויה, פתאום הוא בוכה. אתה לא יכול לדעת על מה הבכי הזה בא, כן? עוד פעם הזכרת לי משהו פיכס. עוד פעם, היה איזה אחד, אשתו נפטרה, אז הוא יושב על הקבר שלה, בוכה, בוכה, בוכה. אחד אומר, תרגע אחי, יש תחיית המתים. אומר לו, על זה אני בוכה אחי. שלא תקום לי פתאום. שיח הלאה. עכשיו, זה לא קשור להצהרת נשים שלנו, כן? שלא בלגע, כן? זה כל זה חוץ מהצהרת נשים שלנו. הלאה, שיח הלאה. בקיצור, קרא לחבר קדישא. יש עוד כמה גיגים, אבל בזמות אחרת. קרא לחבר קדישא, ודיבר על הכל. אז אחד תלמידים כבר לא יכול, אמר לו, כבוד רב, מחילה, סליחה שכבוד רב, אני אפר להגיד לך, כבוד רב, אגזם על אצבעותיך. מה זה? אמר לו, סתום את הפה. אמר לו, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש שנה ועד ראש שנה, ויכול להיות שנגזר לקברן שירוויח כסף על אשתי, ולזה עם התכריכים של האדידס, וזה עם הבשמים. אומר, שילמתי לכולם. באמת אחרי כמה דקות, קם על הרגליים, אמר לו בוא לכאן, פעם אחרונה שאתה הורג אותי, פעם אחרונה שאתה הורג אותי. היה בסדר, היא קמה, אמר למדתי את זה, האמונה, יכול להיות שנגזר עליהם לקבל פרנסה. סגרתי את הפרנסה, הנה היא חיה. הבן של הנציב אמר רבו ישראל, זה גמור מפורשת. כתוב בגמרא ראש השנה כ"ז. מה מספרת? רבי דיבר רבין, איך ברח לי השם שלו? חלה, אני מקווה שזה הוא. רב פאפה הלך לשיעור לבה. חזה דהיפך, ראה שהוא, די, נוסס. אמר חבר'ה, זבידו
צבידי לזבדה, כוונה, תביאו לו תכריכים. רק שתבינו שבזמן השעס, מוות זה היה כאילו מדברים על ארוחת בוקר. כבר מספרת בסרט נידה כפה לחמוד ב' שהיה מחלוקת בין שתי תלמידי חמים, שתי תלמידים של רב, איך להבין את רב? שרב אמר שמי שלא יקבל את ההלכה הזאת צריכים להסביר לו, ואחד אמר שמי שלא יקבל את ההלכה צריכים לשמט אותו, והיה ביניהם מחלוקת שתי תלמידים, ואחד פגע בשני. ואז הוא הגיע הביתה, אמרו לו, מה פתאום, הוא צדק. אמר, הוא צדק, וואו. עכשיו, מה קרה? בגלל הקפדה של הראשון, השני נפטר. ואז התברר לבעל הקפדה שסתם הוא הקפיד. אומר, רגע, אבל אדם נפטר בגלי בקפדה, וסתם? עכשיו הוא לא יודע שמיים גלשין עליי. אמר לי אשתו, מרים, מה? תכין לי, תכין. לאן אתה הולך? סיבוב. זה פחד. אתה יודע, היום אנשים שומעים על מוות, יא חמסה חמסה, שום בצל, מלח מים, מלח מים, מלח מים, מלח מים, שיקצה, פי, פי. בזמן חז"ל זה היה, איך אומר רבי נחמן, זה חדר. מי שבסלון עובר למטבח ככה, בעולם הזה, עולם הרבה. הכל היה כזה ברור. רבותיי, הוא שם תחריר, אמר לי אשתו לתרות שלך בהצלחה, תצליחי שלך הרבה ישועות. אני עולה, עומד לו, תהיה חזק למעלה. נאי, נאי, נאי. אומרת הגמרא, יצא הלוויה של שניהם אותו דבר. הלוויה של שניהם יצא ביחד. אומרת הגמרא, בשעת ההלוויה ראו את ההדסים, שהרי פעם היו בזמן החז"ל, היו, זה התחיל, בהתחלה רק על החולה מעיים, השם ישמור על שהוא חולה מעיים, גמרא בסרט מאוד קטן. רק מי שהיה חולה מעיים, עושים לו בסמים על המיטה, על ה... ואז היו חולה מעיים אחרים מתביישים, כי הריח לא נעים, ושמים בסמים הזה, זה היה כמו בושם על זיעה. מכירים את אלה ששמים בושם על זיעה? זה חברת בועז, השם ישמור. ככה יצרו את האטום, כן? ככה, השם ישמור ויציל. שם בושם על זיעה, בן אדם זקן ערבים ברחובות העיר, השם ישמור ויציל. זה מחיה את הזיעה. אז זה הפשוטה של זיעה יוקרתית. ואז היו חולה מעיים מתביישים, התקינו שכל מי שנפטר, שמים לו דבות על הבושם, שמים. אז לכן יצאו במיטה, אומרת הגמרא, ראו כל הרבנן שהיו שם בהלוויה, שההדסים מהמיטה הזאת עולים באוויר, ההדסים, ויושבים על המיטה השנייה. וההדסים שלו עולים באוויר, אומרת הגמרא, שמע מינה, כאב דה רבנן שלמה, כנראה רבנן עשו כבר שלום. איזה בהירות הייתה, עולה למעלה אחי, לא בסדר. רבותיי, נמשיך הלאה. שואלים, הוא שואל הבן של הנציב, איך היה מותר לרב פאפה להגיד, תביאו לו תכריכים? הרי זו הלכה מפורשת, שאסור להגיד לנפטר דברים של מתים. הבן ישראל כותב שם על הפחד מהמגפות, אומר הבן ישראל, שאם אדם נשך אותו כלב, והוא פוחד מהכלב הזה, אם הוא יוציא שתן חוץ מכבודכם, יראו בשתן שלו כלבים. אומר יסננו, יראו שאין כלום. אומר יחזירו לכוס, יראו כלבים. ולכן אומרת הגמרא שמי שנשך אותו נחש, שלא ידברו איתו על נחש בכלל. רק שומע את השם נחש, עולה לו אסוציאציות, השם ישמור. כל דמיון. לכן אסור לדבר עם הנפטר, דברים של מת. עם הגוסס, דברים של מת. איך עשה את זה? אומר הנציב כנראה שזה מה שהוא עשה. שהוא ידע שהוא צריך ללכת, אבל יכול להיות שהקברן לא קיבל את הכסף שלו. והיה צריך לקבל כסף מהשמיים, לכן שילמתי לקברן והכל בסדר. מה זה קשור אלינו חבר'ה? שבן אדם מבין, הכל בסדר. אם התחזקת באמונה, לא צריכים שילדה תמות. אם שילמת לקברן, לא צריכים שהאישה תמות. כשאדם כבר מבין, זה בסדר. להבדיל, להבדיל, רבו ישראל. אם אדם מבין מה זה תשובה, זהו, לא צריך יותר מזה. רק תבין שאתה מעל הטבע, רק תבין. שאתה מעל הטבע, עד תעוף יותר מדי למעלה, לא יותר מדי למעלה, גבוה גבוה. פעם רבושר פרוינד, הוא ישב והוא דיבר את השיחות שלו, רבושר היה תמיד מדבר על שאדם הוא אפס. האדם זה התגלות השם, אדם הוא אפס, אפסים. ישב שם איזה חוסית אחד, אמר לו כבוד רב, אני באמת אוהב אותך, אבל אנחנו לא ככה למדנו, אנחנו למדנו שאדם זה בן של מלך. זה לא אפס, רק השם מתגלה בו, זה בן של מלך. אמר לו, זה הטעות, שאתם לא יודעים שהוא בן של מלך, הוא לא המלך, הוא בן של מלך. צריך לדעת, זה הכל השם. אנחנו מעל האטמוספירה, אבל אצל השם יתברך, זה הכל.
זה עשרת ימי תשובה. אני חוזר, כהבדל לחושך מן האור, מה העבודה כעת? אז קודם כל, דברים גרועים של העבר, של השנה שעברה, אי אפשר להשאיר אותם. כמו שאמר הבן זרוב, מה לא ללכת ולאן לא ללכת, יודעים טוב מאוד. את זה צריכים למחוק. מה לעשות? פשוט להגיד לאשר, ריבונו של עולם, אני שלי אעשה בלידך, אתה תכוון אותי. תן לי סייעתא דשמיא. אני הולך בדרך הטובה, התמדה בתורה, התמדה בשיעורי תורה, מי שעובד, צריך להגיע לשיעורי תורה. איזה אנשים, צניעות, ולהעמיד את הבעל, את הבית, כמו שצריך, שמחה בבית, אווירה טובה בבית, לא להשרות לחץ בבית. קודם לי באישה, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אומר אבא אולרא, מה זה תורת אמך? האמא מלמדת תורה או אבא? אבא מלמד תורה, מה זה תורת אמך? אומר אבא אולרא, שתי דירוסים, דירוס אחד, שהאישה הצנועה, יש לה מלאכים בידיים. היא באה הביתה עם מלאכים, היא הלכה ברחוב צנועה, כל פסיעה שלה ברחוב היא עם מלאכים יש לה. היא באה הביתה עם מכינה, אוכל, זה אוכל עם מלאכים. והאוכל הזה נכנס לילדים, למעיים. ואומר דוד המלך, תורתך בתוך מעי. את המלאכים האלה מכניסה לילדים, יציב קדושי עליון. לכן, שמה בני מוסר אביך, ועד ידוש תורת אמך. האמא מביאה את התורה, למה תורתך בתוך מעי? האוכל שהיא מכינה זה על ידי המלאכים. וחס וחלילה, אם האישה מתלבשת לא צנוע, המלאכי חבלה נמצאים לה בגוף. והיא מכינה אוכל לילדים שלה, והיא מאכילה אותם את האוכל של הקליפות שהביאה מכל המורות האסורות לחמני צהל, והילד יוצא השם ישמור ויציל. ולכן ילדים של מלווה בריבית בדרך כלל יוצאים רחמנא ליצלן. למה? כי הם האכילו את הילדים מגזל. הוא גדל על גזל הילד. השם ישמור. כמה צריכים לטפל שם, ממון יהיה כשר. זה פשט אחד. פשט שני. כתוב בבן צורר מורה. בננו זה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. אומר סטייפלר, ראיתי את זה גם בשם הרבי מנדבורנה, אבל בסטייפלר זה מובא במכתבים. אבא, הכל תראה. האמא היא אחראית על הברכות בבית. רב יוספי אומר, לשים נגן. לפני ברכת המזון, לשים נגן, ולשמוע איך מברכים ברכת המזון. יש כאלה זרק רטט. קווה קווה דלאומה, קווה קווה קווה, אסתי פסתי, מוטי הרועסתי, ולא ולא ולא. צריך להוציא בשפתיים מה שמדברים. זאת אומרת, שהילד שומע את אמא מברכת, את הקול של האמא מברכת. את הקול של אמא בברכת המזון, את הקול של אמא בסיפורי צדיקים, את הקול של אמא בבית, בהנהגה, איך היא מדברת בדרך ארץ לאבא, בכבוד, בצניעות, לא מתלהמת, הילד גודל בקדושה. איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. כל הבעיה, למה הוא יצא זולל וסובה? הוא לא שמע קול תורה של אביו, ולא את הקול של הקדושה של אמו. האמא צריכה לייצר בית, האמא היא מייצרת את האווירה בבית. זה לכן נקרא תורת אמך. הבני תורה שיצאו מהבית זה האישה, ולכן בשידוכים, אני אומר לבוחרים הצעירים, יותר יפה, פחות יפה, אתה צריך לבדוק שתי דברים, א', שהיא נקבה, אפילו עם שפם אין בעיה, ב', שהיא נקבה, ג', שהיא לא דוחה אותך, ד', מידות. מידות! לא היה אחד שבא להתגרש על יופי. כל הגירושים זה על מידות. כל הגירושים זה על מידות. כל הבעיות שיש בחיי הנישואים זה מידות. כל העבירות שיש, שהם ישמעו בתוך חיי הנישואים, רחמנא ליצלן, זה בגלל מידות רעות בבית, שאז בורחים החוצה, רחמנא ליצלן. שאדם מרגיש, די, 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 לא יכול לסבול פה את העסק כבר, די, לא מסוגל, לא מסוגל, אז הוא כופר בהכל. כל זה מידות. היא יכולה להיות עם שעל, ועם גרביים אלסטיות. היא הולכת כמו מומיה ברחוב. אבל בעלה מסכן. מורידה לו את הביטחון העצמי, מורידה לו את החיות. היא יכולה לצאת ניקח, אבל אז מה? סיים את התהילים, טניה, חומש רשי, קורא את התהילים, סיים את שעס, וגימל, ויחד. אבל מידות מושחתות. זה זה בעלה. זה לא נקרא תורת אמך. אישה טובה, רבנית קניאבסקי פעם שאלו אותה, מה התפקיד של אישה בבית? התפקיד של אישה בבית, רבנית קניאבסקי, שהייתה אימא של כולם. סיפרתי את הסיפור שהיה פעם, שזה אימא אחת מצרפת, התקשרה לרבנית קניאבסקי, אמרה לה, רבנית, הבת שלי מתחתנת היום. אמרה, מה זה טוב? אמרה, רבנית, אני לא בארץ ישראל, אני חייבת נשיקה.
חייבת נשיקה עם הרבנית. אז תמיד רבה רבה, אתה נשיקה בטלפון, מעשה לה, וואלה רבנית, תודה רבה, גם הבת שלי רוצה נשיקה, אפשר גם? בשמחה רבה, בבקשה גם לבת. היית לה אהבה, התקשרה בשבת חתן. אומרת לה רבנית, יש פה 35 בנות מהסמינר של הילדה. כולם רוצות נשיקה. יש מצב, אמרה לה בשמחה, שימו על רמקול, ואז היא אומרת, כמה אתם בנות שיש שיגוצ'ה בעס, ומזלת ורק שמחות ואז. הבת שלה, רבנית רות סביון, סיפרה את זה בספר שלה, ובאמת אמא, שאלנו את הרבנית קניאבסקי או הרבנית קיסמי. ואז היא אמרה לה, אמא, אנחנו, את תגידי את הגוצ'אבס, ואנחנו נתחלק בנשיקות. כל בת תיקח איזה 10 נשיקות. אז היא אומרת, מה פתאום? כמה חז"ל העריכו במילה טובה שאדם אומר לחבר שלו. מילה טובה, רבותיי, מילה טובה! הקדיש הסלוי אומר, שמי שחכם בראש השונה לא מפסיק להגיד מילים טובות על עם ישראל. אומר, ואני מבטיח לו שהוא עובר את הדין חלק. מילה טובה ליהודי, הבלץ אומר, כל מילה שאתה מחמיא ליהודי, כל מילה דאורייתא. צבא דאורייתא. בוא נשמע אחי, אגיד לך את האמת. אין עליך, שמע, אין עליך. איך אומר הרב הזה אליהו? אין לך בית. אליהו אומר, אין לך בית, הרב. הוא התקשר אל היום. אומר לי הרב, אלוף. רבותיי, מילה טובה. מילה טובה. ואם האישה מתחננת בבית לי מילה טובה, אתה יודע, היא נאנקת. מה היא לא עושה? מחליפה ספות, ארונות, שטיחים, שורה כזאת, עושה גבות, גוזמת האף. שהבעל יגיד משהו. יגיד לך, יפה לך האף על הגבות. והבעל לא קולט כלום. זה בעיה, זה בעיה קשה. לפעמים גם הפוך, הבעל עובד כמו חמור, הולך, מביא, קונה, זה. הוא אומר, תגידי משהו. היא אומרת לו, משהו. לא, תגידי עליי משהו. היא אומרת, עליי משהו. זה בעיה. סיפרתי לכם, אותה הייתה איזו אישה אחת, ראתה שבעלה לא מחמיא לה. אמרה, הוא לא מחמיא, אני יוציא בכוח את המחמאה. אומרת לו, משה, תגיד האמת, מה אתה אוהב אצלי יותר, את היופי שלי או את האופי שלי? אמר לו, אני אוהב את החוש הומור שלך. על איזה יופי את מדברת, תסתכלי במראה אם יש לך אומץ, פוגעת באיכות הסביבה. שיחקת בסרט, אם תראו אותי, אל תיבהלו, על מה את מדברת? תגיד משהו, תגיד משהו, דבר, תגיד מילה טובה. רבותיי, הרבנית קניאבסקי בעצמה, היא אמרה שהיא הייתה משמחת את רב חיים. רב חיים יש לה חוש הומור. הרבנית היה לה גם חוש הומור. פעם אחת היא הראתה לו קופת צדקה של קופת העיר. והיא יודעת שרב חיים לא הסתכל בחיים במראה. רב חיים לא מסתכל במראה בחיים, כמו שכתוב ברודה, בסימן קפ"ג, קפ"ב. שגבר לא יסתכל בראי, גבר שמסתכל במראה שעובר על איסור שלא ילבש גבר שמלת אישה. היום מותר שלחיו לשם, שהזקן לא יברח, והיום מותר, אין בעיה. אבל בעבר, ורב חיים לא מסתכל. אז היא רצתה לדעת אם רב חיים יודע איך הוא נראה. אז היא ראתה לו את התמונה שלו בקופת העיר, שהוא שם 200 שקל. היא אומרת לו, רב חיים, מי זה? הוא אמר לה, זה החזון איש. אומרת לו, מתקרב, בחר, עודות שלו, חם, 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 חם. אמר לה, חזון איש, היא אומרת לו, רב חיים, זה אתה. אמר לה, אמר, הלוואי, תראי איזה הרדת פנים. רב חיים, זה אתה, נשבעת לך בספר טלפונים, זה אתה? הוא אמר לה, חלום טוב חלמת. יום אחד הוא למד עם הרב גרמן, עם אח של הרב גרמן, לא יודע איך זה נסגר שם, ראיתי בגיליון של הרב גרשון. אז היא דפקה בדלת, עצרת רב חיים. היא דפקה בדלת, היא אמרה לו, רב חיים, אז הוא פתח, והוא היה שקוע בלימוד. אז הוא אמר לה, כן גברת, מה את צריכה? הוא לא סביר את זה. אמר לו, אני צריכה אותך. אומר, השם ירחם, בחורה צריכה אותי, מלח מים, מלח מים. סימן רב חיים, אתה יודע שפעם התחדלנו, אתה יודע, כן, סתם, אתה יודע, היה טבעת, היה כפיל דה פיש, לא טרי, אבל היה. היה גלות, יום גול נפש, היה! התפקיד של האישה בבית זה לעשות כל הזמן מצב. וזה גם התפקיד של הגבר בבית. כשהגבר בא הביתה, התפקיד שלו, איך אמר לי פעם אחת הצדיקים, שעשיתי את זאת ההדרכה כשהייתי בחור צעיר. הוא אמר, אתה צריך לעשות בבית הצגות כאילו אתה עוזר. אומר, אתה מטטט, אתה עושה, וואו, שו, שו, וואו, כאילו, אל תטטט במלכוס, כאילו, ככה, לא, אתה יודע, אתה יודע, אם יש איזה משהו לכופף, אתה יודע, איי, הרמתי את זה, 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 זה. יש פה לכלוך מורכב, אתה יודע, ככה. רבותיי, זה נקרא חיות, לחיות. שואלים מה לקבל בראש השונה, מה לקבל בעשרת ימי תשובה, מה לקבל, קודם כל לא לעשות דברים בעייתיים. דבר שני, לחיות באטמוספירה עם השם יתברך, לחיות עם השם יתברך, לחיות עם השם.
לחיות עם השם, להיות כל הזמן ערני, כל הזמן ערני. עוד יום ועוד יום ועוד תפילה ועוד לימוד, כל הזמן ערני. בואי ישראל, המסרים נקלטו. שם יזכה את כולנו לגמר חתימה טובה. שבועות ועשרות, חיים טובים וארוכים, נזכה לעשות תשובה מאהבה, חן יהי רצון ולומר אמן. ברכת השיעור, ברכת השיעור, ברכת השיעור. מאה פעם ראשונה. מאה פעם שנייה. 150 פעם ראשונה. 150 פעם שנייה. 150 פעם שלישית, זכה. מי זה? אתה צדיק. מי שבא חבודה לא נצמר את השם הטוב, ידידנו יקר, יעקב בן. יעקב שבא דבר דבר, שפע ברכה מסכה, נחת, מכל צעצה בקדישה ובשמחה, וכן ירצו ונאמר אמן. מה חתימה טובה. רבי חנניה בן הקשה אומר, צעד קדוש ברוך הוא לדוקות ישראל. ניקח רבן את המסבות של אמר, ויחפץ למען צדקו, יגדיל תורה. ויעדי יגדל שברבה אמן. גם אני מגיע לזה, אמן. לא למשמע טוב ומזמור. אמן.